אוקיי, שיעור 10. נשאר לנו חלק אחד משיעור קודם, זה חישוב זמן ביצוע של התוכנה. זה חלק די פשוט, אבל מאוד מאוד שימושי. אנחנו נלמד עכשיו איך אפשר להעריך זמן ביצוע של תוכנה או קטע קוד. בעזרת פונקציה, אוקיי, זה מה שנעשה. מה המוטיבציה? למה זה חשוב? חברים, בדרך כלל, אחרי שכותבתם קוד, תוכנה, דבר ראשון שחשוב לנו, קודם כל מה שחשוב לנו, בואו נשום את זה, שקוד יהיה נכון, נכונות. זו דרישה א', דרישות מקוד. אז דרישה א', קוד חייב להיות נכון. אתם מסכימים? זו דרישה הכי קריטית. אם אתם עשיתם תוכנה שעושה משהו שלא צריך, או שלא עושה מה שכן צריך, זה סתם. חייב להיות נכונות. זו דרישה ראשונה. יש עוד שתי דרישות חשובות פחות, אבל עדיין חשובות. דרישה פעת זה יעילות של הקוד, עד כמה הוא מהיר. יעילות או מהירות. ודרישה גימיל, עד כמה קוד קל להבנה ולתחזוקה. זה דרישה גימיל, קל להבין קוד ולתחזק אותו. אז תכונה ראשונה מאוד חשובה, תכונה שנייה היא גם כן חשובה. תחשבו, אתם קיבלתם תרגיל בית, או לא יודע, או משימה בעבודה, ומישהו מכם פותר אותה, כותב קוד שפותר את התרגיל בית תוך שעה, ומישהו אחר כתב קוד שפותר תרגיל בית תוך שבוע ריצה. הוא מריץ קוד, מחכה שבוע ויש לו תשובה. ופתאום הוא רואה שהתשובה לא נכונה. אז מה הוא צריך פה, לתקן משהו ולהריץ שוב שבוע? אבל אין לו זמן, צריך להגיש תרגיל בית, נכון? אז יעילות, זמן עבודה של תוכנה זה מאוד מאוד חשוב, חברים. כי בשבוע של דבר, אם תוכנה לא רצה בזמן סביר, לא יהיה שימושית. גם קשור אבל למחשב, לא? לכוח של המחשב. גם קשור למחשב, זה גם קשור למחשב, אבל נגיד שבמחשב מהיר עדיין זה רץ לאט. כן, אבל אתה צודק, זה קשור למחשב. אז יעילות זה דרישה מאוד חשובה. עד היום אנחנו בקורס כמעט לא דיברנו, אני כמעט לא דיברתי אתכם על יעילות. אם אתם זוכרים, היה לנו מקרה, היה לנו קוד לבדוק האם מספר ראשוני, והראינו שם שאם אנחנו בודקים כל המחלקים מ-1 עד n, זה יכול לרוץ לאט, ואם אנחנו בודקים כל המחלקים מ-1 עד שורש, זה רץ יותר מהר. היום אנחנו נדבר על יעילות יותר, ויהיה לנו שיעור, חצי שיעור, שעה וחצי, אנחנו נדבר על יעילות בהמשך הקורס, ויהיה לכם קורס שלם, מי שמכם חד חוגי, יש לכם קורס שלם בסמסטר ב' אלגוריתמים, ששם רוב הקורס זה יעילות, איך לעשות דברים באופן יעיל. אוקיי, אז יעילות זה משהו חשוב. אוקיי. אז איך אפשר לדעת איזה קטע קוד יותר טוב? דרך הכי פשוטה היא פשוט לקחת שעון, להריץ תוכנה, להריץ שעון, טיימר, סטופר, להריץ קוד, וכאשר קוד נגמר, לעצור את השעון, ולראות כמה זמן לוקח לתוכנה לרוץ. אם תוכנה שלי רצה, נגיד, תוכנה א' רצה 10 דקות, ותוכנה ב' רצה 10 שעות, כנראה א' יותר טובה. לפחות מבחינת זמן ריצה שמדדנו, כנראה זה יותר טוב. אז זאת דרך א'. אוקיי. פשוט נחשב זמן ריצה של הקוד. אז קיימת בפייתון ספרייה שנקראת time, זמן, שנותנת לנו אפשרות כזו, למדוד זמן. אתם ראיתם את זה פעם קודמת, אבל לא הסברתי לכם. אז עכשיו אני מסביר לכם. זה משהו מאוד פשוט. עושים import, עכשיו אני מראה לכם איך משתמשים. קודם כל צריך לעשות import לספרייה time, כי שם יש פונקציה שיודעת לשאול מה שעה. אתם קוראים לפונקציה time, של ספריית טיים. הפונקציה הזאת מחזירה לכם זמן באיזשהם יחידות. ואז אתם מריצים את הקוד שאתם רוצים למדוד כמה זמן הוא רץ. ואז אתם שוב שואלים מה שעה ושומרים את זה משתנה end time. אז מה יהיה הפרש חברים? זמן בסוף ביצוע קוד מינוס זמן בתחילת ביצוע קוד. אז למה יהיה שווה הפרש? זמן ריצה, נכון? אם כאן היה למשל 10.37
לפני ריצת קוד, ובסוף ריצת קוד זה 10:42, ונגיד 0.0 שניות. אז זאת אומרת שזמן ריצה של הקוד הוא 5 דקות, מאוד מאוד פשוט. זה הרעיון, ספריית טיים, למדוד זמן בהתחלה, למדוד זמן בסוף, ולהדפיס הפרש. ככה אפשר למדוד זמן ביצוע. בוא נדגים את זה. הרעיון ברור? יפה, בוא נדגים את זה. איפה ספיידר? אוקיי. Example, time, example. אוקיי, אז צריך לעשות import time. נעשה משהו עם מספרים אקראיים. Import random. בוא נבנה רשימה של מספרים אקראיים. X שווה random. Random. כמה אתם רוצים? נגיד 10,000 מספרים אקראיים. For I in range 10,000. חברים, מה יהיה ב-X? 10,000 מספרים אקראיים. כן, רשימה של 10,000 מספרים אקראיים. עכשיו אני רוצה למיין אותה ולמדוד כמה זמן זה לוקח. אז בואו נמדוד את זמן לפני מיון ואחרי. הסטארט time, start time, שווה, אני מודד זמן, מתוך ספרייה time, אנחנו קוראים לפונקציה time. עכשיו אני ממיין x sort, ואני מודד עכשיו זמן סיום, end time, שווה time, time. ואני מדפיס כמה זמן זה לקח, print, end time, מינוס סטארט טיים. אופס. זה כל הקוד. אנחנו בונים רשימה, ותשימו לב, אני מודד זמן רק של מיון, נכון? אתם רואים? אנחנו לא מודדים זמן של בניית רשימה, הוא בחוץ. אנחנו מודדים רק את הזמן, מה שבשורה 10, נכון? כאן, how time, time execution. כאן אנחנו מודדים זמן. End. לא execution, estimation. Running time. Running time estimation. End of time. כאן אנחנו מודדים זמן רק של שורה 11. מוכנים? בואו נראה כמה זה לוקח, כאן אתם תראו תוצאה. אז אני מריץ, כאן אין סימני קריאה, אין שום דבר. חברים, זה לקח 0.0029 שניות. מהר, בואו נעשה קצת יותר, במקום 10,000 ניקח 100,000 מספרים. קצת יותר. אוקיי, אני מריץ שוב, זה לקח 2 מיליון של שנייה. בואו ניקח מיליון מספרים. הנה, זה לקח 0.3 של שנייה, בערך. עכשיו בואו נשאר עם מיליון מספרים, כי תסתכלו, אני מריץ את זה שוב. או, תשימו לב, מה קיבלנו? האם קיבלנו אותו מספר? לא, אבל האם זה דומה? זה דומה. למה זה לא אותו מספר? כי זה אותו מחשב, נכון? אני מריץ קוד על אותו מחשב. אז למה זה לא יצא אותו מספר? יש לי מישהו ניחוש? כי הוא רץ קודם, כי הוא יודעת. בגלל הגודל? לא. כי זה רנדום. קודם כל זה רנדום. ודבר שני, אפילו אם זה לא היה רנדום, קודם כל זה רנדום, נכון? דבר שני, חברים, אני מריץ את זה במחשב, נכון? אבל במחשב חוץ מפייתון יש Windows, יש מצגת שלנו, יש Zoom, יש הרבה תוכנות שרצות על אותו מחשב. אז לפעמים תוכנות האלה לוקחות יותר משאבים, לפעמים פחות משאבים, אבל אני לא שולט בזה, נכון? אז אפילו אם הייתי מריץ אותה קוד על אותם מספרים, לפעמים זה יוצא יותר, לפעמים זה יוצא פחות.
כי זה מחשב. אבל אתם רואים, הערכה היא די, כאילו, היא די טובה. כמעט, תמיד יצא כמעט אותו דבר. עוד דוגמה, אתם רואים 0.29, עכשיו לקח קצת יותר זמן. אבל בכל מקרה אנחנו מקבלים הערכה. אוקיי. זה ברור? עכשיו אני רוצה להראות לכם דוגמה יותר מעניינת. בואו נבנה רשימה. ונעשה את זה הרבה פעמים ונראה כמה זמן עולה לבנות רשימה. אוקיי. בסדר. אז בואו נראה, איך אפשר לבנות רשימה? אפשר לבנות רשימה באופן הבא. I שווה, נתחיל מרשימה ריקה, ועכשיו נוסיף לאיברים. For I in range, נגיד מיליון. אז זה אנחנו כבר לא צריכים. עכשיו אני, תשימו לב, אני בונה רשימה באופן הבא. אני כותב I פלוס, I שווה I פלוס, לא, רשימה נקרא לה list, our list, our list, זאת רשימה ריקה, ואז our list שווה our list פלוס I. הנה, אנחנו בונים רשימה באורך מיליון, נכון? מיליון? 10 מיליון, אפילו 10 מיליון. איך אנחנו בונים אותה? מוסיפים לה מספרים, מ-0 עד 9999. מעניין כמה זמן זה ייקח. בואו נראה. אתם רואים כאן יש סימן קריאה, פייתון אומר לנו, כתבתם import random אבל לא השתמשתם, בסדר, נכון, לא השתמשתם. אוקיי, בוא נראה כמה זמן זה לוקח, אולי זה יותר מדי. אוקיי, אם אתם רוצים לעצור אפשר ללחוץ כאן, עצרתי, בואו נעשה קצת פחות, מיליון. אוקיי. איגור, למה הוא עושה את הקיבורד אינטראפט? שוב? אני לחצתי כאן על ריבוע אדום. את רואה? יש פה ריבוע אדום? כן. אם תוכנה רצה יותר מדי הרבה זמן, אפשר לעצור בכוח. זה עצירה בכוח. פשוט זה, אוקיי, בואו ניקח 100,000 מספרים. מה זה כל כך ארוך? אוקיי, בואו נלך 10,000 מספרים. אוקיי, 10,000 זה... בואו נעשה 50,000. אוקיי. הנה, 50,000, לבנות רשימה בעוד דרך כזו בגודל 50,000, כמה זמן זה לקח? כמעט 4 שניות. רואים? עכשיו תסתכלו, בואו נבנה רשימה בדרך אחרת. אז זו דרך א'. עכשיו אני אבנה רשימה, אותה רשימה בדרך אחרת. ואתם תוכלו לראות עד כמה חשוב לעשות דברים באופן יעיל. עכשיו אנחנו נבנה רשימה באופן הבא. למה לרשום ככה? אפשר לרשום את זה, תסתכלו. האם מה שכתוב ב-21 ו-22 ברור? אנחנו לוקחים רשימה ריקה ומוסיפים לאיבר I. זה דרך ב'. Second solution. אתם רואים, יש לנו דרך א', אנחנו בונים רשימה באופן הזה, כל פעם לוקחים רשימה, מוסיפים I, וזו רשימה חדשה שומרים כאן, וזה דרך ב'. זה נראה מאוד דומה, נכון מבחינת כתיב? אבל תסתכלו איזה הבדל בזמן ריצה, חברים. אוקיי, אז תסתכלו, אני מריץ. דרך א', 4 שניות. מה דרך ב'? מי רואה כמה זמן זה לקח? פחות מאלפית שנייה. אתם רואים? זה לקח 0.007. זה דרך ב'. אתם רואים? הרבה יותר יעילה. שתי דרכים עושים אותו דבר. אבל דרך ב', אני לא יודע, פי אלף יותר טובה מדרך א'. זה מרשים, נכון? אז תשימו לב, בנוסף לנכונות, דרישה של יעילות יכולה להיות מאוד מאוד קריטית. איזה עוד דרכים אתם יודעים לייצר רשימה? בואו נבדוק עוד כמה דרכים. מה למדנו בפעם קודמת? אפנד. אפנד, אפנד גם בסדר, בואו נעשה אפנד. ומה עוד למדנו? List comprehension. אז בואו נבדוק List comprehension ואפנד. אז זאת דרך ב'. בואו נעשה דרך ג'.
כאן נעשה פשוט append our list append i. אז פתרון שלישי זה append. איגור, תוכל לצרף את זה גם ל... כן, כן, אני אשלח לכם, נעשה דרך 4 ואני אשלח לכם קוד, כן. תודה. כן, אז זו דרך שלישית, חברים, עם הפנט. ואם כבר נעשה, בואו נעשה דרך 4, זה עם risk comprehension. סליחה. רק שנייה, חברים, אני... אוקיי, סליחה חברים. אוקיי, אז תסתכלו, דרך א', נעשה list comprehension, אז זה, אוקיי, אז ככה, זה פתרון א', זה פתרון 2, זה field פתרון 3, כאן עשינו append, ודרך האחרונה נעשה list comprehension, יהיה 5 פתרונות. אוקיי, list comprehension זה משהו מאוד פשוט. בין פתרון 1 לפתרון 2? מה אתה אומר? מה ההבדל שוב בין פתרון 1 לפתרון 2? אתה רואה שזה כתוב אחרת, קודם כל. ויש הבדל בזמן ריצה. אוקיי. שנייה, שאלה באיזה מובן. תסתכל, מבחינת תוצר סופי יגאל, זה אותו דבר. אתה מקבל גם כאן רשימה כל המספרים, מ-1 עד 49.99, גם כאן. מבחינת מה שקורה בפייתון, זה דברים שונים, על זה נדבר עוד מעט. אוקיי, אבל עוד פעם, אתם רואים, קודם כל, מה שחשוב, לשים לב למימוש. אוקיי, שאלה שלך אני אגזור, יגאל, אני רוצה להראות לכם קודם כל כל הפתרונות. אוקיי, אז זה... פתרון 2. פתרון שלישי אנחנו משתמשים ב-append, ופתרון רביעי אנחנו נשתמש ב-list comprehension. our list שווה, אני מזכיר לכם איך כותבים list comprehension, i for i in range 50,000. זה list comprehension. לומדים, זוכרים? זה פתרון א'. זוכרים חברים? list comprehension? ופתרון, ואני רוצה להראות לכם פתרון 5, שגם אתם מכירים, תסתכלו, פתרון 5, אני עושה כזה דבר. אנחנו נעשה range 50,000, אבל אתם זוכרים, range לא מחזיר רשימה. אז הוא לא מחזיר רשימה, צריך להגיד לו, תהפוך מה שאתה מחזיר לרשימה. זה פתרון 5. חברים, מוצר סופי, של כל הפתרונות, רשימה כל המספרים מ-49,999. כלומר, בסופו של דבר, תכלס, בסוף מקבלים אותו דבר. אבל עכשיו בואו נראה כמה זמן כל פתרון רץ. אבל איגור, אתה גם סופר את היצירה של הרשימה, שהיא לא נחשבת? לא, תסתכלי, זה דבר אחד. קודם כל, כן, אבל זה רק פעם אחת. וזה רשימה ריקה. וכאן אני עושה 50,000, זה זניח, זה מאוד זניח. אוקיי. זה משהו כן, אבל זה משהו מאוד זניח. וזה מופיע בכל אחד מהם. אז הנה 5 פתרונות שתכלס עושים אותו דבר. בואו נראה כמה... זה אחרון? אחרון בטח. כן, זה אחרון, אני אשלח לכם קוד. שנייה, אני אשלח לכם גם קוד. בואו נשלח לכם קוד. אוקיי. אבל המחשב לא מתעייף לאט לאט, כאילו, ואז... לא, לא, אני מקווה שהוא לא מתעייף, כן. לא, כאילו, השני לא ייקח את הזמן מהראשון בגלל שהמחשב כבר עבד. לא, אתה תראה, אתה תראה, לא, בגדול לא. אבל... למעבדים לוקח זמן להתחמם. כן, מזה בינתיים נתעלם. אתם תוכלו להריץ את הקוד אצלכם ולראות שזה בסדר. אוקיי, אז אני שולח לכם רק שנייה את הקוד ואנחנו נראה איזה פתרון הכי טוב. אוקיי, זה לא צריך. הנה קוד, אני עושה לו סייב. הנה לינק, אני שולח בצ'אט לינק. אוקיי, עכשיו בואו נריץ, בואו נראה מה הפתרון הכי טוב. בטח אתם רוצים לדעת מה הכי מהיר. אוקיי, אז אנחנו מריצים. זה לוקח זמן כי פתרון ראשון הוא מאוד איטי. הנה חברים, תסתכלו. אני שמתי את זה בכוונה בסדר גודל, ממויין. איזה פתרון הכי... זה לא בדיוק אפס, אבל זה מאוד מהיר. אז איזה פתרון הכי טוב? אחרון. אחרון, כן. לעשות range ולהפוך אותו לליסט, אתם רואים זה אפילו, הוא לא יודע, זה לקח מעט זמן. זה לא אפס, אבל זה כל כך מעט זמן שאתם לא רואים כמה. פתרון עם רשימה... פתרון החמישי אין time בשורה החמישים. נכון, צודק, צודקת. אוקיי, תודה רבה. יפה מאוד. כל הכבוד, תודה. לא שמתי לב. יפה, אבל עדיין הוא הכי טוב.
אז פתרון החמישי, לקחת רנג' להפוך לליסט, הוא הכי מהיר. פתרון עם list comprehension, עוד פעם, אנחנו לא יודעים פי כמה יותר לאט, אבל לפחות בערך פי שלוש יותר לאט. אתם רואים? list comprehension. פתרון עם append, הוא בערך פי שתיים יותר לאט מ-list comprehension. פתרון עם פלוס שווה, הוא יחסית לא רע. ופתרון ראשון, חברים, הוא גרוע. אתם רואים שפתרון ראשון הוא גרוע. תגיד, איגור. כן. למה בקוד סקייפטר, שהוא מריץ את הקוד החמישי, הוא רושם אותו במינוס? כי היה שם טעות, לא רשמנו את זה. זה עכשיו... לא, הוספתי את זה, זה עדיין רושם את זה במינוס. לא יודע. בואו נראה. יכול להיות שינוי בין מעבדים, כאילו... יכול להיות. תשמע, שאלה טובה. כי אני רואה שהאחרון והרביעי הם פחות או יותר באותו אורך. כן, יכול להיות שהאחרון הוא רץ, לא יודע, בשתי מעבדים. בכלל אנחנו לא יודעים איפה, הוא לא מריץ את זה במחשב שלכם, הוא מריץ את זה במחשב באינטרנט. מה הוא בדיוק עושה, קשה לי להגיד, יכול להיות הוא עושה את זה באופן מקביל, באופן אחר, אז יצא פה משהו, כן. אפילו יצא לו שלילי, כמובן זה לא יכול להיות לצאת שלילי. אבל מכיוון שזה קוד ששולחים אותו באינטרנט, והוא שם רץ באיזושהי צורה, אנחנו לא יודעים בדיוק. אבל קודם כל, אתם רואים כמה מימוש חשוב, אתם רואים חברים? בעיקר, אם תסתכלו במימוש האחרון וראשון, ההבדל כאן הוא, כמה זה, 10,000, פי 4,000 יותר, או פי 5, פי 4,000, פי 4,000. אותו קוד. ותשימו לב, נגיד, שלושת הבדלים, שלושת שימושים האחרונים, אפילו 4, הם בסדר. הם כולם בסדר. כאן הבדל הוא פי שמונה בין הכי טוב והכי גרוע, אבל הבדל, שמימוש גרוע הוא גרוע. פי אלף, חברים, תוכנה של מישהו יעבוד דקה, ותוכנה של מישהו אחר יעבוד 1,000 דקות. 1,000 דקות זה כמעט יום, זה 15 שעות, כמה זה יוצא. אוקיי. אז סיבוכיות זמן זה משהו חשוב. אנחנו בקורס נתעסק עם זה פחות, כי יש לנו הרבה דברים אחרים ללמוד, אבל בסופו של דבר זה מאוד חשוב. כי אם אתם תעשו קוד איתי, במתחרה שלכם, יעשה אותו קוד, אבל שרץ פי שתיים יותר מהר, הוא ינצח אתכם. כי תוכנה שלו יהיה יותר זמינה, ויותר זריזה. ויגאל, נכון, יגאל שאל מה ההבדל בין אחת לשתיים, אני אענה את זה עכשיו, זה פחות חשוב לכל החישובים, אבל אני אענה את זה. האם ברור חשיבות סיבוכיות הזמן? זמן ריצה? כן, זה חומר פשוט. זה חומר פשוט, אוקיי. כן, אבל עכשיו... איך אנחנו... איפה כל פעם, כאילו, אנחנו נצטרך לחשוב איפה לעשות את היחיד? לא, קודם כל, בתרגיל בית יהיה רשום. אבל בגדול, עוד פעם, אם את שואלת על עבודה, או על מחקר, או על משהו, כן? את כתבת קוד, נגיד, את עשית פרויקט בקורס, לא יודע, בשנה ג' את עושה פרויקט בפייתון, כן? ויש לך מנחה, הוא ביקש משהו לעשות, את עשית, ואת רואה שקוד שלך רץ יום, הרבה זמן. אז את אומרת, בוא נריץ את הספריית טיים, נראה איזה חלק רץ יותר זמן, וננסה לעשות את זה יותר יעיל. ואז את יכולה למדוד קטעים זמן שונים, ולבדוק איפה זה יותר זמן או פחות. ואז את משפרת. כלומר, אם את רוצה לשפר, את יכולה למדוד קטעים, וזמן, איפה שהכי הרבה, את יכולה לשפר. כאילו עם נולאות וכאלה. כן, נולאות, רשימות, מיונים, כן. וגם בקורס האלגוריתמים אתם תשתמשו בזה. בקורס שלנו... ברוב הדברים זה יהיה נתון. אבל אם אתם עושים תרגיל בית ומישהו רוצה, ואתם רוצים לשפר אותו ולעשות אותו יותר יעיל, אתם יכולים לנסות דרכים שונות, לראות מה יותר מהיר ולשנות. עוד פעם, זה אם יש לכם זמן וחשב. כן? כן, תודה. תודה. יפה, חברים. אז בואו נראה רק למה אחת כל כך איתי. מה ההבדל בין אחת לשתיים? זו באמת שאלה חשובה. אוקיי, אז בואו נעתיק את זה. בדרך אחד הוא מביא את הרשימה בכל פעם כולה ואז מוסיף לה. בדרך שתיים. כן, כן, בדרך אחת, כן, בוא, אני רוצה רק לעשות עם קופי פייסט, כן. בוא נראה, זה נראה מאוד דומה, נכון, אני מסכים. אז בוא אני אסביר לכם את זה במחברת. אוקיי, זאת מחברת. אוקיי, תסתכל. אז ההבדל הוא בגדול בין שורה זו בחלק בפית דרך א' ושורה זו בדרך ב', נכון? בדרך כאן בשורה 12 עושים משהו לא טוב, תסתכלי. יש לנו רשימה our list ובהתחלה היא רשימה ריקה, נכון? מה קורה בשורה 12?
אנחנו לוקחים רשימה hourlies, מסיפים לה i, ואז אנחנו בונים רשימה חדשה שהצביעה על מה שקיבלנו. אז בעצם אנחנו אומרים, בהתחלה יש לנו hourlies, אחר כך אנחנו לוקחים hourlies, וזה בעצם שווה ל-1, אבל אז אנחנו בונים רשימה חדשה עם אותה שם שהצביעה על hourlies. אז בעצם כאן אנחנו כל פעם בונים רשימה חדשה. ובגלל זה, שכל פעם בונים כאן רשימות חדשות, זה לוקח המון זמן. כי כאן יש שוויון, אז זה אומר בונים אובייקט חדש, שיהיה מקודשר לזה, אז זה לוקח המון זמן. מה שעושים כאן, משתמשים תמיד באותה רשימה. אז משתמשים תמיד באותה רשימה, זה לוקח פחות זמן. זה בקטן. איגור, יש מצב לשאלה במבחן על איזה דבר יותר יעיל? איזה קוד יותר יעיל? תלוי, תשמע, זו שאלה שקשה להגיד למה יש מצב. אתם תראו בתרגילים מה שואלים, בסדר? זה קשה להגיד. כן, כי פה קשה לקלוט... אנחנו גם עדיין לא למדנו, תקשיב, שאלה שלך היא טובה, גל, אבל יהיה לנו שיעור שאנחנו נלמד יעילות. זה רק טיימר, אבל יהיה לנו שיעור שאנחנו נלמד דרך מתמטי לחשב את יעילות. עדיין לא למדנו, עדיין לא למדנו, בסדר? אבל זה ככה, זה משהו כלי מאוד טוב. זה כלי מאוד טוב, לעשות קוד ולמדוד כמה זמן הוא רץ. בסדר? כן, תודה. רגע, כאילו מה שכתבת בשורה 12 ו-15 זה כאילו לכתוב אותו דבר, זה כאילו שקול כזה, אז אני לא מבין למה בראשון זה לקח כל כך הרבה זמן בכל מקרה. לא, זה לא אותו, תסתכל. כאן אתה כל פעם מייצר אובייקט חדש. אתה בונה רשימה ומייצר רשימה חדשה ושומר. אתה מוסיף לרשימה איבר ושומר. כלומר, כאן אתה כל פעם בונה רשימה חדשה. זה כאילו... 23 זה שורה 23 זה לא קיצור, זה בדיוק קיצור מה שעשית לשתות. לא, זה קיצור, לא, זה אתה לוקח אותה רשימה ומוסיף לאיברים. כאן אתה מוסיף איבר לסוף ומייצר רשימה חדשה. כאן אתה כל פעם מייצר רשימה חדשה, וכאן אתה לוקח רשימה ומוסיף לאיבר לסוף. כאן אתה בעצם בונה 50,000 רשימות, וכאן אתה לא בונה 50,000 רשימות. אתה לוקח אותה רשימה ומוסיף לה לסוף איבר. זאת אומרת, כאילו... 50, כאן אתה בונה 50,000 רשימות. זה נראה לי... לא, לא, לא. אז זהו, בגלל שיש פה שוויון, אתה בונה כאן הרבה רשימות. וכאן אתה לא בונה הרבה רשימות, אתה רק לאותה רשימה כל פעם מוסיף בסוף איבר. בסדר? אל תעשו ככה, בקיצור. זה לא קיצור, זה משהו מאוד ארוך. איגור, אנחנו למדנו את השיטה האחרונה עם הליסט. אתה שאלת אותי פעם קודמת, אמרתי לך כן, אבל אתה שאלת שוב עכשיו. כן? אני זוכר, אתה שאלת אותי בשיעור קודם. מה זה ליסט? כן, רק הראית את זה בשנייה האחרונה. כן, הראית את זה. כן, אז מה זה, מה כתוב כאן? אתה בונה ריינג', אבל ריינג' הוא לא ליסט. אתה הופך אותו לליסט, כן? בדיוק. או לאובייקט מסוג ליסט, כן. נכון, נכון. תסתכל, זה אובייקט מסוג ריינג'. לא למדנו יותר מדי מה זה אובייקט מסוג ריינג', אבל אם אתה רוצה להפוך אותו לרשימה, אתה כותב, תהפוך אותו לרשימה. כמו פונקציה אינטג'ר הופכת, אינט הופכת לאינטג'ר, פונקציית str הופכת למחרוזת, אז פונקציה ליסט הופכת לרשימה ריינג'. אני לא צריך תולעה, לא כלום. נכון, ובנוסף לזה, אני חושב שאני הסברתי את זה בדיוק לך פעם קודמת, אבל אני אסביר את זה שוב, תסתכלו חברי. כן. בפייתון 2, 7, אם אתם כותבים x שווה range, זה רשימה, זה פשוט רשימה. זאת רשימה, כל המספרים מ-0 עד 9. ככה זה בפייתון 2.7. בפייתון 3, הם מצאו את זה קצת אחרת. אם אתה כותב x שווה range 10, זה אובייקט מטיפוס range. זה לא רשימה. זה משהו כזה אחר, אבל דומה לרשימה, אבל לא רשימה. ואם אתה רוצה להפוך את זה לרשימה, אתה אומר, בכוח, אתה צריך להגביל בכוח, תהפוך את זה לרשימה. כן. אז זה הבדל למשל בפייתון 2.7 ו-3. למה כנראה זה נראה להם יותר הגיוני לעשות ככה? אפשר לכתוב סדרה עם מרפאות במקום ליסט. מה לעשות? למה להפוך? סוגרה עם מרפאות. לא, אז זה יהיה, לא, אם אתה עושה פה סוגרה עם מרפאות, אז יהיה לך רשימה, ובתוך רשימה יהיה ריינג' עדיין. זה משהו אחר. אפשר, אבל זה משהו אחר. זה יהיה רשימה עם אובייקט אחד שהוא ריינג'. זה משהו אחר.
אבל כשעשינו רשימה, כשעשינו לולאה עם פור, זה היה רשימה, לא? זה עם הריינג'. לא, זה היה ריינג', זה היה ריינג'. כאשר עשינו את זה, פור, אי, אין, אני אמרתי לכם, זה אובייקט מיוחד. ריינג' זה אובייקט מיוחד, אז זה עובד כאילו על רשימה, אבל זה אובייקט מיוחד, ריינג' זה ריינג'. אבל לנו זה לא משנה, בעצם מה אם יקבל כל ערכים מ-0 עד 9? לרשום את זה ככה, או לרשום את זה משהו כזה, זה, יש לזה הבדל, אבל אנחנו לא ניכנס להבדל. כן, זה, בשבילכם זה ייראה אותו דבר. Okay. אנחנו תמיד עשינו את זה, נכון? יש הבדל בין זה ובין זה, אבל בשבילנו הוא לא חשוב. בקורס שלנו לא חשוב הבדל, אבל יש פה הבדל, בסדר? אבל לא ניכנס לזה, כי לנו זה פחות משנה. אתה תראה לנו גם כמה זמן לוקח נמפאי לעשות את הרשימה? אפשר לעשות, כן, אבל זה תעשו בבית, זה יהיה עוד יותר מהם. אבל כן, זה עוד פחות זמן. אבל זו שאלה טובה, אפשר גם לעשות נעים. נכון. אוקיי, סדרים, זה הכל חומר של החלק הזה. ספריית טיים, מדדים זמן בהתחלה, מדדים זמן בסוף, ומדפיסים כמה זמן עבר. תזכרו, זה לא תמיד אותו זמן, יכול להיות הבדל, וגם מה שחשוב, אם אני מריץ על מחשב אחת, ואני מריץ את אותו קוד על מחשב שני, על מחשב יותר מהיר זה יכול לרוץ פחות זמן, על, רק שנייה, על מחשב יותר איטי זה יכול לרוץ יותר זמן. כן. הייתה איזו שאלה בתרגיל בית, שעשיתי גם עם ספריית טיים, כאילו היה צריך לעשות ספריית טיים, Okay. על הבן אדם שהולך כאילו ב-0.49 ימינה, 0.49 שמאלה, כן. ולבדוק על מספר הצעדים, מה זה עושה לזמן כאילו של הקוד. ויצא לי שעל 1,000 צעדים, כאילו לא תמיד, אבל לפעמים 1,000 צעדים, לקח פחות זמן מהקוד של ה-800 צעדים אפילו. איך זה גיוני? כי זה שם זה אירוח הקראי. אם זה הקראי, זה יכול להיות דברים שונים. כל פעם אחת היה לו מזל, פעם שנייה לא היה לו מזל. נכון? הבנתי. כן, כן. ושם זה היה משחק אקראי, כאן אין אקראיות, נכון? כאן אנחנו רק בנינו רשימה. אבל אם אתה עושה משהו אקראי, זה יכול להיות. אז יכול להיות שכאילו הרבה פעמים הוא הגיע לנקודה הזאת. זה ראינו גם, אם אתה זוכר, היה לנו משחק בקזינו, בהרצאה, וראינו שלפעמים בן אדם מפסיד כל כסף מהר, ולפעמים היה לוקח לו, לא יודע, 6,000 צעדים עד שהוא מפסיד. זה כבר תלוי במזל שלו, בגורל. אז זה אומר שזה הגיוני, כי במה שעמית העלה, בגלל שעמית העלה זה כאילו היה נראה כאילו זה עולה כל הזמן. זה יכול לקרות, אבל עוד פעם, צריך לראות קוד וצריך לראות, אבל זה יכול להיות. אם משהו אקראי, זה יכול להיות. בדוגמה שאני ראיתי... ואם כבר אני שואל לגבי זה, איך אני עושה שייצאו לי שני גרפים? שנייה, זה תעשה בסוף שבוע, בסדר? אבל תשמע, עוד לפני הפסקה, בסדר? אז זה חלק של ביצוע מדידת קוד. יש כאן דרך נוספת למדוד זמן, זה רק מי שרוצה לקרוא, אני לא מסביר את זה, יש גם ספריית time it, יש בה פונקציה timer, זאת דרך נוספת למדוד זמן, למי שמעניין תקראו, אני לא אשאל את זה במבחן, זה רק להכשרה עצמית מי שרוצה, בסדר? גם כאן אותו קוד, אני בודק זמן, והנה זמנים, מי שרוצה תקראו, מי שלא רוצה אל תקראו, בסדר? זהו, אנחנו סיימנו את החלק 2 של השקפים, ונשאר לנו רק חלק אחרון. חלק 3, אני שמתי אותו באתר, שימו לב. אוקיי, אז זה החלק האחרון. אוקיי, אז עכשיו חברים, אנחנו נלמד עוד מבנה נתונים חדש, קוראים לו מילון, דיקשנרי, ואם מישהו מכם מכיר, המילון זה משהו, בעצם קוראים לזה גם בשפה מקצועית hash table. מישהו שמע מושג כזה hash table? מתישהו? יש משהו אחר למילונים, לא? אומרים, איך אומרים, סטים, לא? לא, סט זה לא סט, זה hash table, או אסוציאטיב מסיב. אז מילון, אז מי ששמע זה גם hash table. hash זה לא דרך להצפין מפתחות? כן, הוא עושה את זה אוטומטי בפייתון, hash table. אז מה זה סט? זה לא נקרא סט גם? לא, לא, סט נלמד, אבל לא היום. לא, זה לא סט. אולי אסוציאטיב סט אולי, אבל זה לא סט. אוקיי. אז זה מבנה נתונים חדש, כמו רשימה, כמו מחרוזת, יש גם מה שנקרא מילון. זה מבנה נתונים הוא סופר חשוב, הוא מאוד מאוד שימושי, אז בואו נכיר אותו.
אוקיי. אז מה למדנו? למדנו מחרזות, הנה דוגמה למחרוזת, למדנו רשימות, הנה דוגמה לרשימה, והיום נלמד מילונים. מילון נראה ככה. עוד מעט נלמד באופן מלא, D1 שווה, ואז אנחנו כותבים את זה באופן הבא. ערך מפתח, אז למשל יש לי מפתח, לא, אני לא יודע, אני יודע. 1, ויש לו ערך 1. זה איבר 1 במילון. 2, עוד מעט אני אסביר הכל, בסדר? בינתיים זה לא ברור. 2, 3, 3. אז הנה דוגמה למילון. אז מילון בנוי מזוגות. אתם רואים? מילון בנוי מזוגות. מה שמשמאל לקודתיים, לזה קוראים מפתח, ייחודי, מפתח, של... ומה שנמצא בימין, לנקודתיים קוראים לזה ערך של אותו מפתח. זה ערך. אז מילון, מגדירים אותו בסוגריים מסולסלים, והוא בנוי מזוגות. ערך מפתח, ערך מפתח. עוד מעט אנחנו נדבר למה זה חשוב, איך עושים, משתמשים בזה, ונראה שימושים. אבל בגדול ככה נראה מילון. מפתח הוא תמיד מחרוזת? נדבר, נדבר, לא, אבל נדבר, שאלה טובה. אוקיי? בינתיים זה נראה משהו מוזר, למה צריך זוגות, נכון? מפתח ערך, למה? נדבר על זה עוד מעט. אוקיי, אבל ככה נראה מילון. אוקיי. אז כמו שכתוב כאן, קיים מבנה נתונים נוסף ושימושי, שמכיל אוסף של אובייקטים, כאשר לכל אובייקט יש מפתח וערך. למבנה נתונים הזה קוראים לו מילון. עכשיו אני רוצה להדגיש לכם הבדל בין רשימה למילון, או מה שכתוב כאן חש. חברים, מה יש לנו ברשימה? ברשימה יש סדר, נכון? יש איבר 0, איבר 1, איבר 2, רשימה זו סדרה של איברים. לכן מצויר כאן צ'יפסים, אוקיי? כי לצ'יפסים בקופסה יש סדר. צ'יפס ראשון, שני, שלישי וכך הלאה, עד צ'יפס אחרון. חברים, במילון אין סדר. אתם לא יכולים להגיד מה איבר ראשון במילון, מה איבר שני במילון. במילון אין סדר. אבל מה שיש במילון, לכל אובייקט יש לו מפתח ייחודי. נגיד, אובייקט הזה יש לו מפתח שאומר אתה קלקולטור. קלקולטור. למפתח, לחבר, לחל, לאיזשהו אובייקט יש מפתח ייחודי שאומר אתה כסף. וכך הלאה. אז במילון לכל אובייקט יש לו מפתח. שבעזרת המפתח אנחנו יכולים למצוא את האובייקט. זה בדיוק כמו חש טייבל, אם מישהו מכיר. רגע, אובייקט זה הערך עצמו? כן, זה ערך, כן. ערך. לכל ערך יש מפתח, נכון. ואין סדר. ברשימה יש סדר, ולכן אתם יכולים לגשת לאיברים רשימה בעזרת אינדקסים, כי יש סדר, ובמילון אין סדר. אבל במילון אפשר לגשת לאיברים בעזרת מפתח. איך תראו את זה עוד מעט. אוקיי. אז אנחנו נלמד מה זה מילון, אנחנו נלמד איך להגדיר מילון, איך להגדיר מילון ריק, ואיך להשתמש במילון. אז מילון, דיקשנרי או חש טייבל, זה אוסף לא מסודר של איברים, ולכל איבר, כמו שאמרנו, יש מפתח וערך, זה בעצם צמד. כל איבר כך הוא נראה, מפתח וערך. מה שחשוב זה מה שכתוב בשורה שנייה, חברים. אפשר לגשת לכל איבר בצורה מאוד יעילה ומהירה במילון. אם אתם רוצים לבדוק האם איבר מסוים נמצא ברשימה, if x in L1, זאת רשימה. ואם אתם רוצים לבדוק האם איבר נמצא במילון. חברים, תסתכלו, ברשימה, במקרה הגרוע ביותר כדי לבדוק האם איבר נמצא ברשימה, מה צריך לעשות? צריך לעבור על כל איבר ברשימה ולבדוק האם הוא שווה ל-X, נכון? אתם שואלים האם X נמצא ב-L1.
אז צריך לעבור על כל איבר ברשימה, ולבדוק האם הוא שווה ל-X. אז אם אתם בודקים האם איבר נמצא ברשימה, זה יכול לקחת כמות הפעולות ששווה לאורך הרשימה. אז זמן ריצה שווה למספר איברים ברשימה. תחשבו שיש לכם רשימה בגודל מיליארד, ואתם בודקים האם ברשימה בגודל מיליארד יש 5. כמה זמן זה ייקח? קצת או הרבה? הרבה, נכון? לבדוק האם 5 נמצא ברשימה בגודל מיליארד, זה מיליארד פעולות. כל איבר צריך לבקר. מה שטוב במילונים, זה מה שנלמד עכשיו, לבדוק האם איבר נמצא במילון, זה עולה פעולה אחת. זמן ריצה, זה פעולה אחת. עוד פעם, זה לא זמן, זה כמות פעולות, כן? פעולה אחת. אתם רואים הבדל מהותי, חברים, מבחינת סיבוכיות. לבדוק האם איבר נמצא ברשימה. רשימה היא גדולה, זה יכול לקחת המון זמן. ולבדוק האם מישהו נמצא במילון, זה אושל אחת, זה פעולה אחת. אז אם אתם עושים איזשהו קוד, ואתם רוצים לבדוק הרבה פעמים האם משהו נמצא בתוך מבנה נתונים שלכם, מה תשתמשו? במילון או ברשימה? מילון. במילון, כי לבדוק האם מישהו נמצא במילון זה יותר מהר מרשימה. אז זה היתרון, זה היתרון של הש-טייפלס. הדברים האלה לומדים בקורס אלגוריתמים יותר, אנחנו רק מסכים. כן. אני יכול גם לחפש ערך ולא את ה... כאילו... תאיך, לא אתה מפתח? זה נראה עוד מעט, זו שאלה טובה, עוד כמה זמן, עוד כמה דקות תראה את התשובה. אבל זה יתרון, היתרון זה חיפוש. לדעת האם איבר נמצא בתוך מילון, אפשר בזמן או של אחד ופעולה אחת. וברשימה לא, אתם חייבים לעבור על כל איברי רשימה. אוקיי, אבל כמובן חסרי פרטים, אני עדיין לא הראיתי לכם קוד. אוקיי. אז זה לא תלוי בגודל? זה כאילו... נכון, זה בכלל לא תלוי בגודל, זה מדהים. זה מדהים, נכון. לא משנה, יש לך מילון בגודל מיליון, יש לך מילון בגודל מיליארד, זה לא משנה, זה אושר, זה פעולה אחת בממוצע, כן. אבל אם אני נותן לערך, כאילו שני ערכים לאיזשהו מפתח? זו שאלה טובה, שנייה, אנחנו, אתה קצת מקדים אותנו, אבל שאלות יפות אתה שואל. כן, כן. אז אתם רואים, השם השלישי למילון, הנה הוא כאן, אסוציאטיב ארי, זה שם שלישי למילון. אז אפשר לקרוא לזה דיקשנרי, אפשר לקרוא לזה hash table, ואפשר לקרוא לזה associative array, זה אותו דבר. אנחנו נשתמש במושג מילון. אוקיי, אז בואו נלמד יותר טוב איך עובדים עם מילון בפייתון. אז כמו שאמרנו, לכל איבר יש מפתח, כי המפתח הוא ייחודי, כמו תעודת זהות. אפשר אותו מפתח רק פעם אחת. ולכל מפתח משוייך איבר אחת, ערך אחת. כן, משוייך ערך אחת. ומפתח חייב להיות ייחודי, אי אפשר פעמיים אותו מפתח, כמו מספר תעודת זהות. ואני מדגיש שוב חברים, אין סדר באיברי מילון, להבדיל מרשימה או ממחרוז, זה לא מסודר. בואו נראה דוגמאות, כי יש לכם מלא שאלות מעניינות, בואו נראה לכם כמה דוגמאות, בואו נעבוד עם האורנג', לא סליחה עם האנקונד. אפשר שאלה? אפשר שיהיה לה יותר ממפתח אותו איברים? למשל, מפתח אחד, יש לו A, מפתח ב' יש לו גם A. כן, אותו ערך יכול להיות למפתחות שונים. כמו למשל, אם את חושבת, תחשבי על תעודת זהות, מספר תעודת זהות כמו מפתח, אז יש בן אדם עם תעודת זהות אחת שקוראים לו דוד, ובן אדם שני עם תעודת זהות אחר שגם אותו קוראים דוד. אוקיי. כן, זה יכול להיות. אבל בואו נעשה דוגמא. תודה. אוקיי, הנה דוגמאות. אז בואו נעשה דוגמא אחת, ניקח grades, ציונים, dictionary. זה שם שלי, זה שם שאני בוחר. ועכשיו אני בונה מילון. נעשה את זה לפי שמות, שם זה מפתח. אז נגיד יש לנו דוד, זה מפתח, והוא קיבל ציון 90. זה ערך של דוד. עוד מישהו, שרה, ונגיד היא קיבלה 99.
תשימו לב, להשתמש בשם כמפתח זה לא תמיד טוב, כי יש אנשים עם אותו שם, נכון? שם זה לא משהו ייחודי, אבל זה דוגמה. אוקיי, בסדר. הנה דוגמה למילון. דוד ושרה זה מפתח, ו-99 זה ערך. בואו נראה כמה דברים שאפשר לראות כאן. print, type, בואו נדפיס טיפוס. בואו נראה מה הטיפוס של האובייקט. בואו נדפיס טיפוס של האובייקט. אוקיי? אתם רואים? טיפוס הוא דיקט, דיקשנרי. זה טיפוס של המילון. בואו נראה מה הגודל של המילון. מה הגודל של המילון? כמה זוגות יש כאן? שתי זוגות, נכון? אז אמורים לראות שתיים. הסיני גודל הוא שתיים. בואו נדפיס את כל המילון. print, grade, אופס. תשימו לב חברים, הוא הדפיס לנו מילון באותו סדר שאני כתבתי. אבל זה במקרה, זה יכול לצאת בכל סדר שהוא, כי אין סדר. כן, זה רק במקרה יצא דוד שרה באותו סדר, אבל זה יכול לצאת גם בסדר אחר. כלומר, סדר תלוי במשהו שאנחנו לא לומדים, אבל זה יכול לצאת בסדר אחר. אוקיי. אתם שואלתם שאלות יפות, מה יכול להיות מפתח ומה יכול להיות ערך. זה אנחנו נראה, זה עדיין לא דיבר. בואו ננסה לעשות פעולה for item in grades print item print item. מה זה item? מה זה יהיה? זה יהיה ערך או מפתח? אי אפשר לדעת, אתם לא יודעים, נכון? יכול להיות הוא הדפיס לנו זוגות, יכול להיות הוא הדפיס לנו מפתחות, ויכול להיות הוא הדפיס לנו ערכים, אתם לא יודעים, בואו נראה. אז מה הוא הדפיס לנו? דוד ושרה. אז אם אתם עוברים ככה על מילון, מה בעצם אנחנו מדפיסים? מה זה אייטם? זה מפתחות. זה מפתחות. זה הכל מופיע בשקפים, בסדר? רק אני מראה לכם כמה דוגמאות. אוקיי. ככה שתבינו קצת יותר טוב מה זה. אוקיי. עכשיו תסתכלו. אתם זוכרים? ברשימה יכולתי לרשום משהו כזה. L0. זה איבר עם אינדקס 0, נכון? במילון אין סדר, אין סדר, אני לא יכול להגיד איבר עם אינדקס 0, אבל אני יכול להגיד איבר עם מפתח דוד, זה אני כן יכול להגיד. אז בואו רק נרשום את זה, תדפיס לנו איבר שמפתח שלו דוד, זה אפשר לעשות. אז במקום אינדקסים שהיו ברשימה, יש מפתחות. ברשימה היה סדר, היו אינדקסים מ-0 עד גודל רשימה מינוס 1, ובמילון יש, במקום אינדקס יש מפתח. תדפיס לי ערך שיש לו מפתח דוד. מה הערך של מפתח דוד? 90. אז זה אמור להדפיס לנו. אתה לא עושה גם פעולות של לעבור על כל הרשימה של המיליארד, של המיליארד דברים ולחפש איזשהו מפתח שנקרא דוד? רק שנייה, לאט לאט. לא, הוא לא מחפש, הוא עושה את זה באור של אחד. זה מה שהופך את זה למאוד טוב. הוא מיד הולך לדוד. זה הרעיון של hash table, זה תלמדו באלגוריתמים. יגאל, אתה שאלת? יגיע לי, כן. כן. אז זה תלמדו באלגוריתמים, אתה לא צריך לחפש אחת-אחת את הדוד, אתה מיד ניגש לדוד. וזה פלא של המילון. זה בגלל הנוסחה, נכון? של ה-hash table. כן, בגלל מימוש של hash table, מימוש, נוסחה, כן. אוקיי, אז הנה תסתכלו מה אנחנו מדפיסים, 90. מה שחשוב, הפעולה הזאת, חברים, ברשימה יכולה, לא פעולה הזו, פעולת חיפוש, ברשימה לוקח הרבה זמן, פעולת לגשת לעבר במילון זה משהו מיידי, זה דבר. בואו נדפיס משהו שלא קיים במילון. print, grades, dict, אתם רוצים אובייקט עם שם, Ivan. האם יש כזה מפתח? לא, נקבל טעות זמן ריצה.
אתם רואים? כי error. מפתח לא נכון. אין כזה מפתח. איך לייצר מילון ריק? empty dic. דרך א' היא ככה. לשום מילון ריק. הכל יש בשקפים חברים, תרשמו רק מה שחשוב. דרך ב' אתם יכולים לעשות ככה. זה מילון ריק. למה צריך מילון ריק? אחר כך נוסיף לו איברים. זה empty dict אחת, וזה empty dict שתיים. בסדר? אבל איגור, למלא מילון זה הרבה זמן ייקח. לא, תלוי, תלוי. יפה מאוד, אתה... לא, לנו, לנו. למתכנת, כאילו. לא, למלא, כמו למלא רשימה. לא, רשימה אתה יכול לעשות כל מיני טריקים. גם כאן, תראה, גם כאן. אוקיי. קודם כל, שאלה יפה, גלבוע שאל, תסתכלו, אני ארצה משהו שאתם תבינו. אני מקווה שאתם תבינו. תנסו להבין. אתה נותן לו פשוט עוד מודל תאריך כל פעם. שנייה, קודם תנסו להבין מה קורה כאן, אנחנו ביחד נראה. מה אני מגדיר איזה אובייקט, מאיזה טיפוס? מילון. איך אתם יודעים שזה מילון? סוגריים מסולסלות. עכשיו כאן אני מגדיר זוגות, כל זוג, I זה מפתח, ו-I פלוס 1 זה ערך. מה I'ם? כל המספרים מ-0 עד 9. אז יהיה לנו מילון כזה, 0, 1 זה זוג ראשון, 1, 2 זה זוג שני, 2, 3 זה זוג שלישי, אז בניתי כאן מילון, בעזרת מה שנקרא dictionary comprehension. זה דומה ל-list comprehension, נכון? רק שזה dictionary comprehension. בוא נדפיס את המילון. אבל זה לא יעבוד, לא? למה לא? זה היה פוסט אחד. אוקיי, איזה... לא, איוון, אין לנו איוון, זה אני מוחק. איוון לא צריך. איוון לא צריך, אוקיי. הנה מילון שלנו. 0, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, הנה מילון. עבד מצוין. אבל עם מילים אתה לא יכול. בייבי, צבא, משה. נראה, אפשר, אפשר. יש הרבה, עדיין עולם, אתם רק בהתחלת הדרך. אוקיי. אני אראה לכם עכשיו דוגמה, עוד דוגמה. אז זה ברור, שורה 16 ברורה? יפה, עכשיו תסתכלו מה אני עושה, בואו ניקח רשימה, אל אחד שווה, בואו ניקח רשימת מילים, אז נגיד טייבל, אפל, בגשם, אפל, טי, סוכר. עכשיו תנסו להבין מה אני עושה. זה המפתחות? אפשר או מפתחות או ערכים, אבל כן. I, סליחה, לא סוגריים כאלה, אז אני רוצה I ולנד של I. I for word in L1. תנסו להבין מה עושה שורה 21. תסתכלו כולם. זה מנגנון של dictionary comprehension, אני בונה מילון, איזה מילון? מה המפתחות? סליחה, כתבתי לא נכון כאן? פורט. וגם כאן וורט. טעות שלי, הנה כאן. אז אני בונה, אנחנו בונים כאן דיקשנרי, מה יהיה כל מפתח? מילה מערך אחד, נכון? מה יהיה ערך של המפתח? אינדס. לא, אורך המילה. המיקום, המיקום. אורך, לא, אורך המילה, אורך. כמה עוד יותר? אז הנה תסתכלו ב-D3, בואו נדפיס אותו. אתם רואים? הנה מילון, table 5, apple 5, T3 וסוגר 5, sugar 5. רואים? תשימו לב, חברים, כאן הוא מדפיס לנו בדיוק באותו סדר שמוגדר.
אבל זה לא חייב להיות. זה פשוט ככה עובד, אבל אפשר, יש פייתון אחר שאתם תקבלו את זה בסדר. זה לא חייב להיות אותו סדר, אי אפשר להשתמש בזה. לא הבנתי את ה-word ego, מה זה ה-word, כאילו, למה word? אז אתה לא מכיר את ה-list comprehension כנראה. זה למדנו בשיעור קודם. word mill, אוקיי, אוקיי. וואלה. אם תסתכל, אוקיי, קודם כל טוב שהבנת, תסתכל. אם אתה יכול, אני יכול לשאול כאן why. נכון, אור? תסתכל, מה זה word? זה שם של משתנה. לא, לא, כן, כן, חשבתי שאתה מוסיף את זה למילון, לא הבנתי מה זה. בסדר, בסדר, בסדר. זה בדיוק כמו list comprehension. בסדר? זה בדיוק, אז אוקיי. טוב ששאלת וטוב שהבנת. כל דבר שלא ברור תשאלו חברים, זה מאוד חשוב, בשביל זה אנחנו כאן. אוקיי. אז אלו, חברים, בינתיים זה רק דוגמאות. עכשיו נעזור לשקפים, זה רק נתתי לכם תיאבון של הדברים, בסדר? רגע, בינתיים זה, כן. כשאתה עושה את ה-word, dictionary comprehension, אז אתה, זה אותו, הוא עושה את זה כאילו יותר יעיל פה, או שאין הבדל? יותר יעיל תלוי ממה, אבל בסופו של דבר, comprehension זה משהו די יעיל, זה די טוב, כן. שימוש ב-comprehension הוא טוב, בדרך כלל זה די טוב. יש אולי דרך יותר קצרה, צריך לבדוק, אבל זה משהו, זה טוב, כן. אז אם אתה רוצה לבדוק את הזמן של, נגיד של, שאתה עושה את ה... כי החיפוש זה לא, זה כאילו, אמרת שזה רק פעולה אחת, אז אתה צריך לבדוק רק את החלק הזה, שכאילו עושה את ה... כן, חיפוש, בסדר, בואו נעשה את זה, בואו נעשה את זה, תסתכלו. אירי שאלה על חיפוש. אני אמרתי לכם שחיפוש ברשימה לוקח המון זמן, וחיפוש בדיקשנרי מהר. בואו נעשה, בואו נבדוק את זה. אולי אני אמרתי לא נכון. התכוונתי על היצירה של המילון. לא, יצירה זה יצירה, אנחנו מדברנו, יצירה זה כמה שזה לוקח. יש ספר ששם לשום, רק שנייה נראה לכם, כמה כל דבר עולה. רק שנייה נראה לכם, אם את שאלת, רק שנייה חברים, חכו רק. נראה לכם. אם אתם שואלים שאלות טובות, השנייה. אוקיי. אתם בעצם שואלים שאלות כבר מקורס אלגוריתמים, אבל זה עדיין זה טוב מאוד, אז בואו נענה על זה. הנה, לא כאן. הנה זה כאן. זה זה. אוקיי, זה זה. אתם בעצם שואלים כמה זמן לוקח כל פעולה וזה, אוקיי. אז חברים, אתם רואים עכשיו אמזון? כן. יש ספר מאוד יפה, Problem Solving Application with Python, אז כאן כתוב עבור כל מבנה נתונים, עבור כל מתוד כמה הוא לוקח, כמה עולה לבנות מילון, כמה עולה להוסיף למילון, כמה עולה לחפש למילון, כאן יש ממש טבלאות יפות, כמה כל דבר עולה. אני, עוד פעם, אני מראה לכם רק דברים חשובים, אבל זה ספר יפה מאוד, בסדר? כאן באמת זה רשום. בקורס אלגוריתמים אתם תדברו על זה. בקורס שלנו, כאילו פשוט. אבל לבנות מילון ריק זה עולה, זה מיידי. אפשר לעשות איזה השלמה קצרה למי שלא ילמד קורס אלגוריתמים? צריך, צריך, תשמע, יש גם קורסים אלגוריתמים, תסתכל. יש גם קורס אלגוריתמים אונליין, למשל, כן? אם אתה מסתכל, וזה, לא, זה כאן, אולי, רק בוא נתראה. כן, זה משל לקורס אלגוריתמים של MIT, הוא פתוח לכולם, יש פה תרגילים, הרצאות, יש וידאו, יש הכל, רק שזה באנגלית, רק שזה באנגלית. אתה יכול לשלוח קישור אחר כך? אני אשלח מי שרוצה, אבל זה באנגלית, וזה קצת ישן, אבל זה מצוין. שלחתי. אבל אל תלכו מאוניברסיטה ל-MIT, בסדר? אחרת לא יהיו לנו סטודנטים. בסדר, אוקיי. אז בואו נמשיך לשקפים, בסדר חברים? אז הנה דוגמה למילון, זה כבר דיברנו, יש לנו ערכים, זוגות, ולכל זוג יש ראשון זה מפתח ושני זה ערך. כאן זה ממש כמו מילון, נכון? זה ממש, יש פה תרגום, מילה one מתרגמת למספר one, two ל-two, אבל אוקיי, זה מילון. תשימו לב, אני עדיין לא אמרתי לכם איזה סוג של משתנה יכול להיות מפתח, מה יכול להיות מפתח? האם כאן, שנייה, איפה זה? מה יכול להיות מפתח? מה יכול להיות סוג של משתנה שמופיע כאן? מה יכול להיות סוג של משתנה שמופיע כאן? אותו דיברנו, על זה נדבר.
לא כל דבר יכול להיות מפתח. לא, כן, אוקיי. אתם זוכרים, אני מזכיר לכם, אנחנו דיברנו שיש אובייקטים בפייתון שניתנים לשינוי, כמו למשל רשימה, יש אובייקטים בפייתון שהם לא ניתנים לשינוי, למשל מחרוזת. זוכרים? כן. איפה נמצא מילון? בואו נזכר. ניתן לשינוי? לא ניתן. ניתן, לא? אוקיי, יפה, לא ניתן לשינוי. אז מחרוזת נמצאת כאן, אינטג'ר כאן, פלוט כאן, וגם הרבה דברים כאן, אבל רשימה... מילון ורשימה נמצאים וניתן לשינוי? רשימה ניתנת לשינוי, וגם מילון ניתן לשינוי. אז דווקא מילון כן. אתם יכולים לקחת איזשהו אובייקט ולשנות לו ערך למשהו אחר. אז מילון ניתן לשינוי. אני משנה סתם ככה או שאני צריך לשנות מתוך המילון עצמו? נראה, שאלה טובה, עוד מעט. היום עד סוף השיעור תדעו רוב הדברים שצריך לדעת על מילון, בסדר? ובתרגול תתרגלו את זה. אוקיי. אוקיי, הנה יש דוגמה. למשל, יש לנו מילון שמתאר סטודנט. אז יש מפתח שם ויש שם של סטודנט. יש מפתח שם משפחה, שם משפחה של סטודנט. מפתח גיל, גיל של סטודנט. מפתח ציון, ציון של סטודנט. זה למשל מילון שמתאר כל המידע על סטודנט. מפתח תמיד זה יהיה האיבר, כאילו האיבר השמאלי הראשון? כן, כן, תמיד, זה תמיד, כן, זאת הסכמה. מה שמשמאל זה מפתח, מה שמימין לנקודתיים זה ערך, זה תמיד, כן. ואני יכול לעשות כאילו מילונים בתוך רשימה? כן, וגם רשימה בתוך מילון, מילון בתוך רשימה, הרבה דברים אפשר לעשות, נראה את זה, כן, כן. רגע, זה כמו טבלאות שאתה עושה SQL, נכון? זה כמו טבלאות. זה hash table, זה לא ממש טבלה, זה hash table. היתרון של המילון שאתה יכול לחפש איבר בזמן מיידי, כמעט מיידי. זה משהו מדהים, תסתכלו, אם יש לכם רשימה בגודל מיליארד, לחפש איבר זה מיליארד צעדים. אם יש לכם מילון בגודל מיליארד, לחפש איבר זה פעולה אחת בממוצע, אבל זה עדיין טוב. אתה פשוט ניגש אליה ככה בבום כזה. כן, אתה עושה איזשהו חישוב מתמטי זהיר וניגש. אוקיי, אז כאן אנחנו מדפיסים את המילון, ותשימו לב חברים, למשל כאן, זה מה שאמרתי לכם קודם, ההדפסה לא שמרת על הסדר. הנה במילון שלי, סליחה, נכון, במילון שלי קודם היה name, אחר כך grades, אחר כך year, והוא הדפיס את זה בסדר אחר, כי אין סדר. זה יכול לפעמים להדפיס באותו סדר, אבל אין סדר במילון. אתם רואים, אני הדפסתי, זה יצא בסדר אחר. כן, קודם הוא הדפיס לי ציונים, ואז הוא הדפיס לי, לא יודע, 12, ואז הוא הדפיס משהו אחר. אז אין סדר במילון. לפעמים הוא מדפיס בדיוק באותו סדר, אבל זה סתם, אין סדר. רגע, אתה יכול שהערך יהיה מילון? כאילו לעשות מפתח שהוא מחזור? זה נדבר, עוד לא דיברנו, לא. עד לאו לא דיברנו. לא, וכאן עשית את זה פה, לא? מה זה פה? לא, רייט, 80, 90, 76. לא, שנייה, זה מפתח, זה מפתח, זה מפתח וזה מפתח. כן, אבל המפתח גרייץ נתת לו ערך שהוא מילון, לא? לא, קודם כל זה רשימה. תשים לב על סוגריים. סליחה, שהוא רשימה, קראתי שהוא רשימה. עוד מעט נדבר מה יכול להיות ערך ומה יכול להיות מפתח. רגע, אבל איפה יש פה קשר בין איוון לציונים? זה לא הציונים של איוון. ציונים של איוון? למה? זה הכל עלי של איוון, כן? אבל... למה? הוא קיבל 80, 90 ו-67. לא, איך אני עכשיו? אני רוצה לחפש את איוון, גרייד של איוון. לא, לא אם היה עוד עכשיו, אם היה פה עוד, משה ו... לא, אז בוא לא, לא, בסדר, אתה יכול לעשות רשימה של מילונים. רשימה של מילונים. תחפש, כן, כן, אתם מקדימים קצת. אבל כן, לא. אתה יכול לעשות רשימה של מילונים, מילון של רשימות, אבל הייתה שאלה טובה למיגל, מה יכול להיות מפתח ומה יכול להיות ערך? זה שאלה טובה. כן, איזה אובייקט, כן. אז ככה, מפתח יכול להיות מטיפוס, רק מטיפוס שלא ניתן לשינוי. אין, מחרוזת, כל ה... יכול
להיות מכל טיפוס. הנה, זה כלל. המפתח זה יכול להיות טיפוס שלא ניתן לשינוי. לכן רשימה לא יכולה להיות מפתח. מילון לא יכול להיות מפתח. אבל מחרוזת יכולה להיות מפתח. מספר שלם יכול להיות מפתח. מספר ממשי לא מומלץ גם יכול להיות מפתח. אז ברור מה יכול להיות מפתח? ברור מה יכול להיות מפתח, קודם כל? משהו שלא ניתן לשינוי. מה שאלת? למה לא מומלץ שמספר ממשי... מספר ממשי יש לו דיוק, וזה לא ברור. אתה זוכר, יש בעיה ש-0.1 וגם 0.99 זה כאילו אותו מספר, ובגלל דיוקים זה כאילו זה יכול לצאת, זה כאילו אותו מספר, אבל הוא לא אותו מספר, כי זה יש הבדל, אז כאילו מספר ממשי זה... יש פה בעיה עם דיוק. אז עכשיו אתם יודעים מה יכול להיות מפתח, ומה יכול להיות שמשתנה. סליחה, מה יכול להיות ערך. הנה כאן דוגמה, אנחנו, יש לנו רשימה, אנחנו מדפיסים אותה בלולת פור, וזה ראינו, אם אתם עוברים על לולת פור, על מילון, לא רשימה, על מילון, אז אתם מדפיסים רק מפתחות. אם אתם עוברים על מילון בלולה, זה מדפיס לנו רק מפתחות. נכון? כאלה מפתחות. Grades, 12, name ו-year. אז כאילו אני יכול לבחור עם for או key או כאילו... לא, זה שמשתנה, זה לא משנה מה אתה רושם כאן. אתה יכול לרשום כאן I. תמיד זה יצא לי רק ה-key? יפה, תמיד זה רק מפתחות. אבל, אם אתה רוצה לעבור על ערכים, זה גם אפשרי. בואו נראה איך עושים את זה. אוקיי, אז בואו נעשה משהו כזה. 1, 2, 3. אוקיי, אז ראינו for i in d1, print i, זה מדפיס רק מפתחות. ככה זה עובד בפייל. 1, 2, 3. נכון? אם אתם רוצים להדפיס דווקא ערכים, אז צריך להדפיס D1 I. צריך לקחת מרשימה D1 איבר עם מפתח I. אז זה ידפיס לנו רק ערכים. ואם אתם רוצים להדפיס הכל, גם ערך וגם מפתח, בבקשה, אנחנו מדפיסים גם מפתח וגם ערך. אבל הלולה עצמה עוברת על מפתחות. אז המפתח זה האינדקס? מפתח זה מה שכתוב משמאל מנקודתיים. זה כאילו אינדקס, כן, זה כאילו אינדקס. אבל אינדקס זה בדרך כלל זה משהו מסודר. מספר. כן, זה כאילו כתובת, נכון. איזה כתובת, כן. זה דומה לאינדקס, נכון, נכון. רק שברשימה האינדקסים הולכים מ-0.1 עד סוף רשימה מינוס 1, ובמילון זה לא ממש אינדקס, זה מפתח, כן, זה מפתח. זה ברור? אז כאילו בעצם מה שאני רואה פה, גם בשביל להוציא רק את הקי, אני לא חייב D1, אני יכול גם I. אם מה אתה רוצה? כן, כן, אם אתה רוצה רק ערך, כן. אם אתה רוצה רק מפתח, אתה פשוט עושה ככה. טוב, כן. אוקיי. אני חוזר לשקפים. איגור, הדים, ה-I זה היה בשביל ערכים, נכון? לא בשביל מפתחות. נכון. אם אתם כותבים for i, for איזשהו משתנה עבור מילון, אז המשתנה יקבל כל המפתחות. ותשימו לב, אתם לא יודעים באיזה סדר הוא יקבל מפתחות. כאן, בואו נראה, כאן יצא לי 1, 2, 3, בדיוק אותו סדר שהגדרתי, אבל זה לא חייב להיות, זה יכול להיות בכל סדר שהוא. על סדר אין התחייבות. אוקיי, אז בעצם כאן אנחנו מדפיסים, עוברים על כל מפתח במילון student info, ועכשיו מדפיסים דווקא ערכים student info עם אינדקס או עם מפתח, וכאן זה מדפיס לנו ערכים, ערך. זה
ערך I1 וערך א', איפה זה כאן. וגם את הנכון, כל ערך. ותשימו לי אין פה סדר, זה מדפיס עכשיו בסדר אחר. ואם אתם רוצים להדפיס גם מפתח וגם ערך, זה מה שכתוב כאן. מדפיסים גם מפתח וגם ערך. שניהם זה אור של אחד? כאילו זה, שניהם זה פעולה אחת? לא, תלוי מה בדיוק. מה שאמרתי ככה, לחפש איבר במילון זה עולה אור של אחד. כאן אנחנו לא מחפשים, כאן אנחנו עוברים על כל איבר במילון ומדפיסים. אז כאן זה יהיה אורך של מילון, נכון? תסתכלי, מה עושים כאן? כאן עוברים על כל אובייקט במילון ומדפיסים. לעבור על כל אובייקט במילון ולהדפיס זה ייקח גודל של מילון, נכון? צריך לעבור על כל איבר ולהדפיס אותו. מה שדיברנו היום, אושר אחד, זה לבדוק האם איבר, האם מפתח נמצא במילון. זה אושר אחד. לבדוק האם מפתח נמצא במילון, אם D1 זה אושר אחד. עבור מילון, ועבור רשימה זה יהיה ליניארי, זה סדר גודל של רשימה. אז ההדפסה פה היא באורך של המילון, לפי המילון? לא, הפעולה הזו היא פעם אחת, היא כאילו עושה אורך של אחד, אבל אנחנו עושים אותה הרבה פעמים. כן. כן, כן. כאילו עושים הדפסה הרבה פעמים, סך הכל זה אורך הרשימה, כן. זה נלמד בהמשך הקורס, לא היום, אבל כן. חברים, אפשר להוסיף איברים למילון, פשוט כותבים איבר חדש. בלי פלוס שווה, בלי כלום, כותבים סטודנט, איבר חדש, מפתח וערך, וזה מוסיף איבר חדש למילון. לא צריך פלוס שווה. ככה מוסיפים איבר חדש למילון. פשוט כותבים אותו. עם סוגריים מרובעות כאילו? כן, כי זה אינדקס כאילו, זה כמו אינדקס כאילו. אוקיי. מפתח זה כאילו במקום אינדקס. אז לסטודנט, אנחנו מוסיפים איבר עם מפתח ID ועם ערך הזה, והנה אתם רואים הוא התאסף. אז כך אפשר להוסיף איבר למילון. אני אראה לכם גם בקוד שלנו. בואו נוסיף משהו ל-D1. D1, 5, שווה 5. אז למילון D1, אני מוסיף איבר עם מפתח 5 וערך 5. print d1, ואתם תראו עכשיו ב-d1 יהיה גם 5. אתם רואים? כך אפשר להוסיף. d1, 6, 6. הוספנו עוד איבר. עשיני גם ששת עשי. אז כך אפשר להוסיף איברים. זה קצת שונה מרשימה, נכון? ברשימה היינו עושים פלוס שווה. כאן אין פלוס שווה, כאן פשוט כותבים כמו שרואים בדוגמה. איך מוסיפים למפתח מסוים עד איבר שנמצא כאן? כאילו, נוסיף ל-1 עוד איבר. לזה? כן. אוקיי, זה בדיוק מה שאנחנו... איך מתקינים קודם כל, איך מתקינים? נגיד אתם רוצים להתקן. אתם רוצים שכאן במקום אחת יהיה כתוב 10. אז להתקן זה פשוט כאילו לתת לו ערך חדש. D1 עם מפתח 1 שווה, נגיד 10. זה עושה עדכון. במילון D1 ערך של מפתח 1 יהיה שווה ל-10. print d1. אז זה עושה את זה. איגור. כן? אם בכללי עכשיו אתה תבקש להדפיס את ה-1, בלי d1, הוא ייתן לך נן כאילו הוא לא מכיר אותו? לא, הוא ידפיס לך פשוט רגיל כאילו? אם אתה, מה אתה עושה? print מה? עכשיו אתה עושה print 1, זה פשוט ידפיס לך 1, זה לא ידפיס לך את ה... כן, לא, את הערך שלו במילון. זה, וואן זה קבוע, כן, נותן לי קבוע. כאילו, אני אומר, זה, אם אתה לא מביא גם את המילון, אז הוא פשוט... לא, אם אתה עושה ככה, הוא פשוט תדפיס לך מחרוזת, וואן. וזה התכוונת? כן.
כן, כן, זאת הכוונה שלי. זה פשוט הדפיס לך מחרוזת ואן. הוא לא מכיר את זה מחוץ למילות. לא, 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 לא. בשבילו ואן זה מחרוזת, כן. ומחוץ הוא לא מכיר, כן. אז תסתכלו חברים, כך אנחנו עושים את קום. פשוט אתם כותבים ערך חדש. במילון D1, ערך של מפתח ואן הוא 10, ואז זה הוחלף 1 ב-10. ככה אפשר לעשות את קום. ותשימו לב, אתם יכולים להתקן מספר איבר במשהו אחר, למשל, ערך של מפתח ואן יכול להיות עכשיו רשימה. גם ככה אפשר לעשות. ערך של מפתח ואן, עכשיו יהיה רשימה 1, 2, 3, 4, 5. הנה מילון חדש. ערך של מפתח ואן הוא רשימה מ-1 עד 5. אז ככה עושים את קום. פשוט כותבים מהו ערך חדש. בסדר? אוקיי. איך מוחקים? כדי למחוק צריך פה אופרטור del. ואתם כותבים מה למחוק לפי מפתח. del, שם של מילון ומפתח שאתם רוצים למחוק. זה פונקציה כאילו. לא, זה אופרטור, לפונקציה יש סוגריים. לזה תשים לב, אין סוגריים. קוראים לזה אופרטור. אוקיי, del, מ-D1, מה אתם רוצים למחוק? בואו נמחק 2. ונדפיס את D1. אז מוחקים מ-D1 זוג עם מפתח 2. מוחקים גם מפתח, גם ערך. ואז מדפיסים את D1. אז זה האחרון, אתם רואים, אין כאן 2. ה-2 נמחק. איזה עוד אופרטורים אנחנו מכירים חוץ מזה? נראה, יש לנו אין, אופרטור אין, כל מיני. אוקיי. מה שאתה רואה, אתה תראה זה גם בצבע אחר. אתה רואה? אבל יש לזה אותו צבע כמו לפונקציה, לא? מה אתה אומר? הצבע של אופרטור ושל פונקציה, זה אותו צבע, לא? תלוי, תלוי בהגדרות שלך. אתה רואה כאן, פונקציה פרינט אצלי כתומה, ואופרטור טל זה צבע אחר. אבל זה תלוי בהגדרות, זה תלוי בהגדרות. זה לא משהו כזה קנוני. אבל אצלי זה עוד צבע שונה. לא, כאילו שעושים def, def משהו. בסדר, עוד פעם, זה תלוי בהגדרות. אתה יכול להגדיר צבע לכל אובייקט. אוקיי. בקוד סקלטר זה יכול להיות צבע אחר, אז זה תלוי. אוקיי. אז ככה מוחקים. אפשר לשאול עוד שאלה קטנה? כן, כן, כמובן. אם יש, אתה, כאילו, אם יש לך כפל בשמות של המפתחות. לא, אי אפשר, אי אפשר. אמרנו, מפתח חייב להיות ייחודי. יפה מאוד, מפתח הוא יהודי. אחרת יהיה בפנים. כן, כן. תשימו לב, נקודה חשובה, המפתח הוא, פוגשים אותו רק פעם אחת, הוא ייחודי. כמו תעודת זהות. לכל בן אדם תעודת זהות משלו. כי אם היו שני אנשים עם אותו מספר תעודת זהות, זה היה מבלבל אותנו. זה היה בלבול, כן. אז מפתח הוא תמיד ייחודי, הוא תמיד שונה משאר המפתחות. איגור, כשאתה מוחק את הטו, אתה מוחק גם את המפתח וגם את הערך? הכל, הכל, כל, כל הזוג, כל הצמד, כן. תודה. תסתכלי, אם אני רציתי למחוק רק ערך, הייתי יכול לרשום משהו כזה, כן? אפס. אפס, או יכולתי לרשום משהו כזה, נכון. D1 של 2, כן, בגרשיים, של 2, שווה, תלוי למה אנחנו רוצים, או מחרוזת ריקה, או אפס, או משהו, כן. זה היה משנה בעצם כאילו מוחק ערך איכשהו. אם היית כותב אבל אפס, זה היה משנה אותו לאפס, זה לא היה מוחק אותו. כאילו, כן, אפס. זה היה מייפס אותו, כן. ואם הייתי כותב מחרוזת ריקה, זה נותן לו ערך מחרוזת ריקה. אבל זה מוחק כל הצמד. דל מוחק כל הצמד. אוקיי. אז זה מה שעושה דל. להגדיר מילון ריק, זה למדנו. אפשר להגדיר מילון ריק או בעזרת סוגריים מסולסלים, או בעזרת פשוט שם דיקט וסוגריים עגולים. אוקיי. בשקף הבא הוא מדגיש הבדלים בין רשימות למילון. אם אתם רוצים להוסיף משהו לרשימה,
או שזה append או פלוס שווה. כאן זה רשימות. אפשר לעשות או append או פלוס שווה. אם אתם רוצים להוסיף משהו במילון, כך עושים. זה ראינו, בלי פלוס שווה. שם של מילון, מפתח בסוגריים מרובעים, שווה ערך. אם אתם רוצים לגשת לאיבר מסוים ברשימה, לפי אינדיקס. אם אתם רוצים לגשת לאיבר מסוים במילון, לפי מפתח. וככה נראית רשימה, וככה נראה מילון. זה דומה אבל שונה. עוד שקף שמדגיש את ההבדלים. לא, זה אותו דבר, זה רק מראה את זה בזיכרון. זה בסדר. אוקיי, אז סיכום לפני הפסקה. מילון הוא מיונה סופר חשוב וסופר שימושי, קוראים לו גם hash table. לכל איבר במילון יש מפתח יהודי, אתם רואים, זה משהו שפוגשים אותו רק פעם אחת, שבעזרתו ניתן לגשת לאיבר. במילון אין סדר, אין אינדקסים, כמו 0-1, יש, האיברים במילון לפי מפתח. אפשר ליצור מילון ריק, ראינו. אפשר להוסיף איבר למילון בעזרת סוגריים מרובעים. עדיין לא ראינו שימוש מעניין במילון. לאט לאט, היום נראה, אחרי הפסקה. אז יש עוד חלק אחד שצריך ללמוד, מתודות של מילון. אתם זוכרים, לכל אובייקט יש מתודות, נכון? למחרזות יש מתודות, לרשימות יש מתודות, גם למילון יש מתודות. איגור, כשאתה עושה for תו מסוים עם מחרוזת, אתה בעצם יוצר כאן מילון, נכון? כי האינדקס הוא תו מסוים בתוך מחרוזת. אם זה תו מסוים בתוך מחרוזת, אז זה כמו מילון. אם אתה כותב for i עם מחרוזת, זה פשוט יהיה אותיות. כל פעם זה... על זה אתה מדבר, זה יהיה h, i... כן, כן, אני מדבר על זה. זה לא מילון, זה פשוט יהיה... בסדר, זה אנחנו לא ניכנס לזה, זה יהיה אובייקט מסוג איטרטור, ואיטרטור הזה כל פעם החזיר לנו אותיות במחרוזת. לא ניכנס לזה, בסדר? בסדר. אבל אתה חושב טוב, כאילו, זה חשבה טובה. אוקיי, יפה. אז מה רציתי? רק דבר אחד, חברים, תסתכלו. לכל אובייקט יש מתודות. בואו נראה מה המתודות של מילון, ואז נצא להפסקה. אתם זוכרים, יש פונקציה דיר, שנותנת לנו כל המתודות של אובייקט. אוקיי. איזה מתודות יש? יש מלא. הנה מתודות של מילון, הנה הם כאן. אני מזכיר לכם, חברים, מה שמתחיל בקו ומסתיים בקו, זה מתודות שאנחנו לא נתעסק בהן, זה לפייתון. אנחנו נתעסק במתודות בלי קווים. אז יש מתודה clear, מה אתם חושבים היא עושה? מוחקת הכל, מוחקת הכל. יש מתודה copy שאיכשהו מעתיקה מילון למילון. פופ זה מוציא. כן, אז נכון, פופ זה מוציא, כיס מחזיר מבטחות, values מחזיר ערכים. אז אנחנו נלמד חלק ממתודות אחרי הפסקה, ואין פה הרבה, תשימו לב, יש פה, בואו נסמן אותם, 10 מתודות, פלוס מינוס, כן? אז נדבר עליהם אחרי הפסקה. ואז נראה שימושים, כי עדיין לא ראינו שימושים, בסדר? אז בואו נעשה חצי שעה הפסקה, בבקשה תחזרו ב14:15, אני אשום לכם בצ'אט. בסדר חברים? תזכירו לי להפעיל הקלטה אם אני, תראו שאני שכחתי, בבקשה. אוקיי, אז מתודות של מילונים, איזה מתודות יש? אז כאן יש תזכורת, מילון, זה אוסף של זוגות, ולכל איבר יש ערך ומפתח. אוקיי. אז אם מריצים דיר על מילון, מקבלים רשימת מתודות של מילון. חלק ממתודות אנחנו נלמד. אז כאן יש רשימה של חלק מהמתודות, ממה שראיתם. אז מתודה clear, מה שהיא עושה, מוחקת הכל ממילון. אם יש לכם מילון גדול שתופס המון זיכרון ואתם רוצים למחוק אותו, מתודה clear. מתודה get אנחנו עוד מעט נדבר, בינתיים נתעלם ממנו. מתודה kiss מחזירה לנו
אובייקט שמכיל כל המפתחות של המימון. מתודה values מחזירה לנו אובייקט שמכיל כל הערכים של המימון. מתודה pop מציעה איבר ממילון לפי מפתח ומוחקת אותו מהמילון, מוחקת את המפתח ומחזירה לנו ערך שלו. מתודה update עושה עדכון למילון דיקט בעזרת מילון דיקשנרי 2, עוד מעט יהיה דוגמה, ועל מתודה קט נדבר בנפרד, כי גם כן חשוב. אוקיי, אז זה בשקפים הבאים. אז כאן יש דוגמה לשימוש במתודה clear. מאוד פשוט חברים. בונים מילון mydict עם איברים, ומוחקים אותו מזיכרון. ומדפיסים את המילון, נשאר לנו מילון ריק. זה די ברור. מחקנו, הכל נמחק, מילון ריק. אוקיי, עכשיו מתודה get. תסתכלו. מוטיבציה למתודה get. אם אתם מנסים להדפיס איבר לפי מפתח שלא קיים, אם אתם רוצים להדפיס משהו עם מפתח שלא קיים, מקבלים error ותוכנה נופלת. זה טעות, זמן ריצה. אז כדי שזה לא יקרה, אפשר להשתמש במתודה get. זה משהו מאוד נוח, אז בואו נראה מה מתודה get עושה. תסתכלו מה היא עושה, אני מסביר לכם, זה גם כתוב כאן. אז אתם קוראים על המילון mydict למתודה get, ואתם שואלים, האם יש בתוכה, תחזירי לי ערך עם מפתח foot. ואם יש אובייקט עם מפתח foot, אז x יהיה שווה לערך שלו. אם יש כזה אובייקט, אם יש כזה מפתח, אז x יהיה שווה לערך של המפתח. אז x יהיה שווה לאפל. אבל אם אין איבר עם מפתח פוט, אם אין כזה איבר במילון, אז מתודה מחזירה אפס. היא לא נופלת אף פעם, כלומר היא לא נופלת. או שהיא מחזירה ערך של המפתח פוט, אם יש כזה מפתח, ואם אין כזה מפתח, היא מחזירה לכם מה שכתבתם כאן. כתבתם כאן אחת, היא מחזירה אחת. כתבתם כאן אפס, היא מחזירה אפס. זה מתודה נוחה מאוד, כי היא מטפלת בנפילות, אין נפילות. הנה דוגמה. בשורה אחת אנחנו מייצרים מילון, יש לנו מפתח foot ערך apple ומפתח color ערך green. אז בשורה שלוש אנחנו קוראים על מפתח mydict, קוראים למתודה get, עם המפתח foot. יש לנו מפתח foot, ולכן x יהיה שווה לאפל. אתם רואים? בשורה חמש, y שווה, אנחנו שוב קוראים למתודה get של mydict, ומבקשים את הערך של מפתח great. אבל אין כזה מפתח great, נכון? אין מפתח great. אבל Python לא נופל, כי אנחנו משתמשים במתודה get. אם אין כזה מפתח, הוא מחזיר לנו 0. אז y יהיה שווה ל-0. זאת דרך נוחה לגשת לאיברי המילון. אם יש מפתח, אז מקבלים ערך שלו, ואם אין מפתח, אז מקבלים ערך שכתוב אחרי פסיק. זה מאוד נוח, תראו עוד מעט שימושים בזה. אז זאת מתודה get, מאוד שימושי. אתם תראו שימושים. זה ברור, חברים? אוקיי. הנה, שימוש בget. בואו נעשה תרגיל. בואו נכתוב פונקציה שמקבלת רשימה, למשל, הנה דוגמה לרשימה, ומחזירה לנו, תסתכלו, משהו מאוד יפה, מילון, שבו כל מפתח זה מילה שהייתה ברשימה, וכל ערך כמות מופעים של מילה ברשימה. תסתכלו, ספרנו כל מילה כמה פעמים היא מופיעה. אז למשל, מילה AA מופיעה כאן פעמיים. אז הנה, כתוב כאן AAA פעמיים, מילה B מופיעה כאן שלושה פעמים,
אז כתוב כאן B3. אז עכשיו אנחנו ביחד נכתוב פונקציה שמקבלת רשימה של מחרוזות ומחזירה לנו מילון שבה כל מפתח זה מילה מרשימה וכל ערך זה כמה פעמים המילה שהיא מפתח מופיעה ברשימה. אז עכשיו נעשה כזו פונקציה שעושה את זה. בעזרת מתודה גט. מוכנים? ברור מה אנחנו רוצים לעשות בסדר? כן. אוקיי, אז בואו נעשה קובץ חדש. דיק אקסמפל. נבנה פונקציה, ניתן לה איזשהו שם. נגיד, נקרא לה count words. היא מקבלת רשימה. Our list. Okay. ובסוף היא מחזירה לנו מילון. Our list. נכון, זה תבנית. פונקציה מקבלת רשימה ומחזירה מילון. Okay. ממה נתחיל? מאיזה מילון? מילון ריק, נכון? בהתחלה אין שום דבר, צריך מילון ריק. Our dict שווה מילון ריק. מסכימים? עכשיו מה נעשה? כן. נעבור על כל מילה מרשימה, ולפי מה שיש כאן נעדכן איכשהו מילון, נכון? איכשהו. נעבור על כל מילה ברשימה, ולפי תוצאה נעשה משהו עם מילון. איך אני עובר על כל מילה ברשימה, חברים? For a word in our list. ועכשיו כל החוכמה תהיה כאן. כאן צריך לעשות משהו טוב. אוקיי. אני מקבל מילה חדשה. אני מקבל מילה. או שהיא מופיעה כבר ברשימה, או שהיא לא מופיעה ברשימה. אם היא מופיעה ברשימה, מה צריך לעשות עם ערך שלה, להגדיל אותו בכמה? באחת. נכון. אז יש פה שתי מקרים, או שמילה הזאת מופיעה כאן, או לא מופיעה כאן. If word in our dict, edit, כן? רגע, אבל אתה לא רוצה לעשות את זה על הרשימה? מה הרשימה? זה הרשימה, word זה מילה מרשימה. או שהיא כבר נמצאת במילון, או ש... כן, אוקיי. בסדר? אוקיי, בסדר, אז אנחנו נעשה את זה עם גט ובלי גט. יש לי פה עם בלי גט? כן, אפשר כך, בלי כיס, אוקיי. בסדר, אז אני בודק האם המילה הזאת היא כבר נמצאת במילון. אם היא כבר נמצאת במילון, מה צריך לעשות עם ערך שלה? להגדיל באחת? Our dict word, מה שהיה כתוב ערך, צריך להגדיל אותו באחד, שווה, או פלוס שווה, פלוס אחד. אבל אמרת שהמילון ריק, אז אני לא מבינה כאילו... בסדר, אבל זה לא תמיד יהיה ריק. מתישהו לא יהיה ריק. יש פעולה, היא רצה הרבה פעמים. אז או שמילה מופיעה במילון, או שלא מופיעה במילון. יש שתי אופציות, זה יהיה גם אלס. אם המילון ריק, זה אנחנו נהיה באלס, כאשר הוא אלס נהיה כאן. אבל אתה הגדרת מילון ריק. כן, אבל יש פה פור, הוא רץ פה כמות פעמים כמו גודל רשימה. אז כל פעם את בודקת האם מילה נמצאת במילון או לא. כל מילה, או שהיא תהיה במילון או שלא יהיה במילון. זה כבר מה שכבר קודם כשמילית אותה. נגיד, כן. אז כל מילה שבגיעה מרשימה, אנחנו בודקים האם היא מופיעה כמפתח של המילון. אם היא מופיעה כמפתח של המילון, צריך להגדיל כמות מופעים באחד. אבל אם זאת מילה חדשה, מה צריך לעשות? אז כמה פעמים היא מופיעה? אתם פגשתם מילה שלא נמצאת במילון. אז כמה מופעים יש לה? פלוס אחת, אחת, כי עכשיו היא פעם ראשונה שהיא מופיעה. אז אם יש לכם מילה חדשה, אז אתם כותבים our dict, word, שווה אחד,
כי היה אפס ועכשיו היא מופיעה פעם אחת. זהו, זה הקוד. אנחנו עוברים על כל מילה מרשימה, אם מילה מתישהו הכנסנו אותה קודם לרשימה, אז כמות מופעים שלה מגדילים באחת. אם זאת מילה חדשה שלא מופיעה ברשימה, כמות מופעים שווה לאחת. וכך אנחנו רוצים. פרינט. אנחנו קוראים, צריך לבדוק שקוד שלנו עובד. Count words. Count, לא זה לא זה. Count words, בוא ניתן לו רשימה ונראה. A, A, ונגיד B, ונגיד C. אז בוא ניתן רשימה הזו לפונקציה שלנו ונבדוק איך היא עובדת. אנחנו מצפים שיש לנו פעמיים A, B פעם אחת ו-C פעם אחת, נכון? בוא נראה. תסתכלו תשובה. A פעמיים, B פעם אחת ו-C פעם אחת. אתם רואים? אבל בואו נבין את הקוד יותר טוב. קודם כל אני אשלח לכם לינק בקוד סקייפטר, ואני רוצה להריץ לכם בקוד סקייפטר כדי תראו ותבינו טוב איך קוד עובד. אז קודם כל אני שומר קוד בקוד סקייפטר ושולח לכם, מי שרוצה לבדוק. בשתיים אתה עושה או ב... כן, כן, נכון, בשתיים, בשתיים. בואו נשלח לכם קודם לינק, זה לא משנה מאיפה לינק, ונעשה, אז זה לינק לקוד הזה, ועכשיו אני רוצה קוד סקייפטר 2 כדי להראות לכם דוגמה, נכון. אוקיי, זה לא זה, אוקיי, זה הקוד שלנו, וכמו ששאלתם זה לא כזה פשוט, כאשר לומדים לא כל דבר פשוט, אז כדי לראות גם בזיכרון איך זה רץ, אז ויזמוד, אני שם אותו כאן, יש מישהו שמשתמש בבית בויזמוד מדי פעם? יצא לכם? כן? לא. למישהו יצא? זה משהו טוב להבין קוד אם אתם לא מבינים משהו, זה כלי מאוד טוב, אוקיי. אז אני מריץ את הקוד, שם את זה כאן, מריץ, בגיד. יפה. מוכנים להסתכל, לראות, להבין? יפה. אז אנחנו מתחילים. צעד ראשון מגדירים פונקציה count words, זאת רק הגדרה. הגדרנו פונקציה count words. עכשיו כאן יש קריאה לפונקציה count words שמקבלת רשימה זו, זה שרפה. אנחנו נכנסים לפונקציה count words וזאת הרשימה שהיא מקבלת. הנה, בתוך פונקציה count words יש לנו רשימה A, A, B, C, נכון? עכשיו אנחנו בונים מילון ריק. הנה, מילון ריק. עכשיו אנחנו נעבור בלולאה על כל מילה מתוך רשימה. מילה ראשונה היא A. תסתכלו חברים, האם A יש כזה מפתח ב-OurDict? אין, זה בדיוק מה שאת שאלת, איריס. לכן אנחנו נהיה ב-else. אז מה אנחנו רושמים? אנחנו רושמים במילון שלנו מפתח A, ערך אחת, מילה A מופיע בדיוק פעם אחת. וזה נכון, עד עכשיו ראינו רק A והוא מופיע פעם אחת. אוקיי. זהו, במילון שלנו יש A פעם אחת. עלולה נמשכת. עכשיו יש לנו שוב A, A שני. האם A מופיע כמילון, סליחה, כמפתח במילון שלנו? כן. אז צריך לקחת ערך שהיה כאן ולהגדיל אותו באחד, שיהיה רשום פה שתיים, כי עכשיו יש לנו פעמיים A. זה כאן, אז זה פעמיים A. עכשיו מילה הבאה, B. B. האם B מופיע כמפתח במילון? לא. אז אנחנו נהיה ב-else. אז אנחנו מגדירים זוג חדש עם מפתח B ועם ערך אחת. ועכשיו מילה C, מחרוזת C. היא לא מופיעה במילון, אז אנחנו מייצרים דבר חדש, C עם ערך אחת. הפונקציה מסתיימת ומחזירה לנו את המילון, ואנחנו מדפיסים אותו. והנה זה מודפס. ברור? עכשיו זה ברור? אז כשאתה עושה פלוס, אז כשאתה מוסיף, מקדם את
כמות פעמים שהוא מופיע, אתה צריך לעשות hour dict עם ה-key פלוס אחד? כן, כן. כמה שזה היה פלוס אחד, כן. אפשר לעשות גם פשוט פלוס שווה, נכון? פלוס שווה, נכון, נכון. אה, אוקיי. הפוך. פלוס שווה. בסדר? איגור, למה זה החזיר מילון? כי כתוב כאן ריטור, our dict, מה זה our dict? זה מילון. זה פשוט מכניס את התוצאות לתוך מילון? נכון, נכון. קודם כל, תסתכלי, אנחנו מייצרים מילון ריק, אחר כך אנחנו מוסיפים לו כל מיני דברים שצריך, ואז אנחנו מחזירים את המילון, אז לכן זה מחזיר מילון. אוקיי. בסדר? תסתכלי בבקשה, זה מימוש א', זה מימוש בלי מתודה גט, שהוא בסדר, הוא עובד, אבל עכשיו אני רוצה לשנות כל הדבר הזה בשורה אחת לעשות. חברים, תסתכלו, אנחנו עכשיו נשנה את ארבע שורות, שורה אחת. יותר פשוט, בעזרת מתודה גט. תסתכלו מה אני עושה. Our dict. שנייה, בואו נסתכל. אז זה מימוש שעשינו עכשיו, וזה מימוש בעזרת פונקציה גט. Our dict. word שווה. our dict, אנחנו רוצים להסתכל האם מילה word מופיעה במילון. אם היא מופיעה במילון, אז פשוט ניקח כמה פעמים היא מופיעה. אבל אם היא לא מופיעה, אז זאת אומרת שהיא מופיעה אפס פעמים. ונוסיף לזה ערך אחד. זה עובד בדיוק כמו קוד קודם, אבל בצורה יותר קצרה. אנחנו מסתכלים האם מילה word מופיעה כמפתח במילון. אם היא מופיעה כמפתח במילון, הביטוי הזה כחול מחזיר לנו כמה פעמים מופיעה, ואנחנו מוסיפים לזה אחד. אבל אם המילה word לא מופיעה כמפתח במילון, הפונקציה, המתודה get מחזירה לנו 0, ואנחנו מוסיפים לזה אחד. אז זה עובד בדיוק כמו קוד קודם, אבל בצורה יותר קצרה. ויכול להיות גם יותר יעילה, צריך לבדוק. אבל בכל מקרה זה עובד בצורה יותר קצרה. מה כאן טעות? בוא נחפש. אוקיי, בוא נראה. רק שנייה, נראה בסדר, אבל מה זה נראה? אז זהו, זה קוד, זה מימוש ב', הוא יותר קצר ממימוש קודם. אז מתודה גט היא שימושית. אז עוד פעם, אתם בודקים האם במילון יש כזה מפתח. אם יש כזה מפתח, מתודה גט מחזירה לכם ערך של המפתח. אבל אם אין מפתח word במילון, היא מחזירה לכם 0. ואז אנחנו יודעים שיש לנו מילה חדשה, וזה פלוס 1. אחת. אז ככה זה עובד. זאת מתודה גט. אינגר, באופן עקרוני אתה יכול במקום 0 לשים שם מספר אחר? נכון, במקום 0 אפשר לשים כל דבר, נכון. אוקיי. לפי צורך, לפי צורך, נכון. אז מה הקטע של האפס? אם מילה לא מופיעה עד עכשיו, אז כמה פעמים מופיעה? אפס? אז כן צריך לשים אפס. לא, בשאלה הזו, אבל בשאלה אחרת אתה יכול לשים אולי משהו רוצה. אוקיי. אם אתה עושה חישוב לאיזשהו כפל, יכול להיות אתה תרצה לשים פה אחת כדי להקפיד, נכון? תלוי בשאלה. בגדול, ברמת עיקרון אתה יכול לרשום כאן אפילו AAA, כן? תלוי בשאלה. מה זה, מה שאתה רושם כאן זה מה שפונקציה גט, מתודה גט מחזירה במידה ולא מצאת כזה מפתח. אז כאן בשאלה הזו כמובן צריך להחזיר אפס. אוקיי. אבל באופן כללי זה יכול להיות כל דבר. אוקיי. זאת מתודה גט
שימושית, עוד פעם, בפעם ראשונה זה נראה קצת מוזר, אבל אתם תשתמשו בה בתרגילי בית, בתרגילים, ותכירו אותה טוב, מתודה טובה, שימושית. רגע, אז הקטע זה, מה עושה בסופו של דבר? עוד פעם, מה השאלה, קל, תחזור בבקשה. מתי עדיף לי להשתמש בזה ולא באופציה הקודמת? קודם כל זה יותר קצר. יכול להיות יותר יעיל, אתה יכול לבדוק מבחינת זמן. Okay. תסתכל על אופציה אחרת, תסתכל, עכשיו אני מגדיר אופציה אחרת. זה ייקח קצת זמן. אופציה אחרת זה 4 שורות. אין, זה אופציה אחרת. בסדר, תלוי, אבל תלוי. גם אופציה אחרת היא נכונה. אבל כאן אתה צריך if, else ושם זה רק שורה אחת. רגע, אז גט מחזירה, אם בכלל יש את זה במילון? היא לא, היא מחזירה לך ערך של המפתח, רק שנייה זה עם התאות. אם יש כזה מפתח, היא מחזירה לך ערך שלו. את הערך של המפתח. ואם אין, היא מחזירה לך מה שרשום כאן מצד ימין מנקודה, מפסיק. אז אם הוא הופיע 3 פעמים נגיד, אם הוא 3, אז אתה עושה עוד 1. נכון, אתה עושה לו 4, נכון. את הערך שנמצא במפתח, אוקיי. נכון, את הערך שנמצא במפתח, זה חיפוש, מביא את הערך, אוקיי. נכון, נכון. אם יש, אם אין, אז אתה רושם למה אתה רוצה שיחזיר. נכון, יפה, נכון. הבנתי, הבנתי. ואם תסתכלו, אני רק חוזר רגע לשקפים, אחורה, איפה זה היה? הנה, בוא, עכשיו בוא נקרא, מה עושה מתודה גט? תסתכלו חברים, היא מקבלת מפתח, מחזירה ערך של המפתח אם הוא קיים, או מה שכתבתם כאן, אם הוא לא קיים. זה כתוב כאן קצת באופן קצר, אבל זה מה שכתוב כאן. Okay. אתם תתרגלו את זה, בסדר? בפעם ראשונה אולי זה נראה קצת מוזר, אבל אתם תתרגלו, תראו שזה מתודה פשוטה ושימושית. אבל בהתחלה על ה-A נגיד אין לו ערך, הוא בתוך נכון, הרשימה שלו. אז זה הגדיר לנו 0, נכון? נכון? צודק? תסתכל איפה הקוד שלנו. אז איך בסוף זה אמור להגיע ל-2? כי זה הוגזיר לך 0, ו-0 פלוס 1 זה 1, זה אומר שאתה ראית A פעם אחת. בפעם הבאה הוא מגזיר לך 1, אתה מסיף לו עוד 1, וזה ייתן לך 2. אוקיי, אוקיי. בסדר, אבל אם עדיין אתה תראה אחר כך שמשהו לא ברור, תריץ את זה בוויזמוד ותראה, בסדר? כן, לא, זה משהו חדש פשוט, תגט הזה, זה חדש, נכון, זה חדש, נכון. זה גם לא דומה לדברים אחרים. נכון, אבל אתם צריכים לישון עם זה, לראות את זה בתרגול, עוד פעם לישון עם זה, אחר כך לקרוא את זה בספר, ואז בתרגיל, ואז זה יהיה ברור. כן, כמובן, אני מסכים, זה לא ברור מאליו מצד בפעם ראשונה. צריך להקלים. אין את זה ברשימות וכאלה. נכון, מסכים. אוקיי, צודק, יפה חדש. אז בואו נמשיך. אז על קרי גט דיברנו. ראינו דוגמה, אפילו שתי דוגמאות, אפילו יש פה בוויזמות, אתם רואים, אפשר לעבור, מתודה כיס. מתודה כיס מאוד קלה להבנה, היא מחזירה רשימה על כל המפתחות. אם אתם רוצים לקבל רשימת מפתחות, מתודה כיס. אז הנה מילון, אני מחפיס d1.kiss, זה מחזיר לנו רשימה של כל המפתחות, הנה כל המפתחות, color, grade וsize. מאוד פשוט. ויש גם... כן, תשאל. אם אני רוצה לשמור את זה, אני צריך להכניס את זה לרשימה. נכון, אם אתה רוצה לשמור, בוא נעשה את זה, אם כבר שאלתם. זה כאן, הנה רשימה. תקרא, הנה מילון. למשל, keys list, רשימת המפתחות. שווה ל-D1 כיס. ואם אתם רוצים, אני אקדים קצת, לשמור את כל הערכים, אז יש מתודה values שנותן את כל הערכים, רשימה של כל הערכים. יש שתי רשימות שבאות אחת עם השנייה, כן? מתודה כיס מחזירה רשימת מפתחות, ומתודה values מחזירה רשימת ערכים. בואו נראה, print keys, מה אנחנו רוצים, קודם keys, סליחה, keys, D1. נתתי שם לא טוב, כן, רק שנייה, כאן אני רוצה values list, values, אופס, שם, בואו נשנה שם, כי הוא לא טוב, values list, אוקיי, זה,
אז כאן אנחנו מדפיסים keys list, רשימת כל המפתחות, וכאן אנחנו מדפיסים רשימת כל הערכים. אז הנה רשימת כל המפתחות, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ורשימת כל הערכים, 1, 2, 3. אז אלו מתודות מאוד פשוטות להבנה, כן? ותשימו לב, אם אתם יכולים להסתכל מה הטיפוס, אז זה לא ממש רשימה, כי זה dict values, אבל אנחנו נתייחס לזה כאילו רשימה, לא ניכנס לזה יותר מדי, מה בדיוק את הסוג של האובייקט הזה. זה נעזוב את זה, זה לא קריטי לנו. נסתכל לזה כאילו רשימה. אז keys מחזירה לכם כל הרשימות, וvalues מחזירה לכם כל הערכים. בסדר? תשימו לב, אין התחייבות על סדר. סדר יכול להתערבב. בסדר חברים? ויש גם מתודה items, יש גם מתודה items, items list. מה אתם חושבים מה היא מחזירה? מה עוד אפשר להחזיר? זוגות, זוגות, נכון, היא מחזירה לנו כל הזוגות. אבל באיזה צורה? בצורה שעדיין לא למדנו. print items. אז בעצם items מחזירה לנו איזשהו מבנה שעדיין לא למדנו, שבמבנה הזה יש כל הזוגות, ערך מפתח, ערך מפתח. או מפתח, ערך מפתח, ערך, סליחה. אז בואו נראה איך זה, בואו נסתכל איך זה נראה. אז אתם רואים? הנה, כמו רשימה. רשימה, אבל בפנים, איזה סוגריים אתם רואים? עגולים. הסוגריים עגולים זה מבנה נתונים, מבנה שקוראים לו טאפל, זה עדיין לא למדנו. זה נלמד היום או פעם הבאה. אז בעצם item list, סליחה, מתודה items מחזירה לנו רשימה של טאפלס, וכל טאפל זה זוג. מפתח, ערך, מפתח, ערך. אז בסגריים עגולים זה מה שנקרא טאפל, זה עדיין לא למד. לפי סדר? לא, מפתח וערך זה לפי סדר. אבל בסדר בפנים לא יודעים איזה סדר. כל טאפל זה קודם כל זה מפתח ואז ערך. אבל טאפל שם עצמו הם יכולים להיות בסדר שונה. אבל זה יצא פה לפי הסדר, כאילו one... כן, בסדר, זה יכול לצאת, אבל אין סדר בזה, אין בזה סדר, זה יכול לצאת בכל סדר שונה. אז אלה שלוש מתודות, keys, values ו-items. ברור? למשל, אני יכול לעשות משהו כזה, תסתכלו. for item in dhat values, print item. אז מה זה מדפיס? כל הזוגות, נכון? למה זוגות? זה מדפיס לי כל הזוגות, ערך מפתח. כי מה זה דיאחד ואיוס? אין פה סוגריים. לא, זה... הלו, אייטם זה ערכים. כן, כן, רציתי אייטם, סליחה. קבנת אייטם, אה. אז זה התחיפיס לנו כל הזוגות, נכון? באיזשהו סדר. הנה כל הזוגות. אתם רואים בצורה של טאפל. זה טאפל, זה טאפל וזה טאפל, הטאפל עדיין לא למד. אוקיי. בסדר. אז למדנו מתודה keys, values ו-items. ויש לנו מתודה pop שמציעה. אז מתודה pop מקבלת מפתח ומחזירה את האיבר בעל אותו מפתח וגם מוחקת אותו ממילון. היא גם מציעה, מחזירה וגם מוחקת. אז מתודה pop מקבלת מפתח, מחזירה לנו איבר בעל מפתח שהיא קיבלה וגם מוחקת את האיבר מהמילון. pop זה להציב. לא רק להחזיר, זה גם להציב. אז הנה דוגמה. יש לנו מילון. אנחנו מציעים ממנו איבר עם מפתח color.
ושוברים את הערך ב-X. אז X יהיה שווה לרד, ו-D1 אחרי פופ כבר לא מכיל קלר. אתם רואים? זה מתודה פופ. זה כמו במחוזת, לא? דומה. היו גם ברשימות פופ, כן. ברשימות היה פופ. כן. אבל ברשימות, אם אתה עושה פופ, יש פופ מסוף רשימה, הוא עולה אושר אחד, הוא מהיר, ויש פופ ממקום מסוים, הוא מאוד איטי ברשימות. ולמשל במחרוזות, או סליחה, במילון, זה תמיד אושר אחד. אז זה דומה, אבל סיבוכיות שונה. מהיר. כן. כן, ועוד פעם, כל הדברים האלה של סיבוכיות צריך לקחת ספר האלגוריתמים של פייתון ולהסתכל שם. אבל עוד פעם, זה מתישהו זה יקריא, אם אתם תכתבו קוד שחשוב שירוץ מהר, צריך לשים לב לדברים כאלה. בסדר חברים? זה מתודה פה. עוד פעם, אני רק עובר, אז אתם צריכים אחר כך להתרגל, כי עדיין זה, אני רק מראה לכם דוגמאות פשוטות. מתודה update. היא מעדכנת רשימה שלה בערכים, בזוגות של רשימה חדשה. אז update עושה update ל-D1 על ידי מה שמופיע ב-D2. D2 זה יותר עדכני חברים. כלומר, אם יש אותו מפתח גם ב-D1 וגם ב-D2, D2 זה חדש, הוא מנצח. בסדר? אז עדכון מנצח D2 ומנצח D1 אם יש אותם ערכים. הנה דוגמה. ב-D1 יש לנו color red, size 2 וgrade 88. ב-D2 יש לנו first, second, third. אז אם אתם עושים עדכון, אז זוגות של D2 מתאספים ל-D1. וכאן אין שום התנגשות. ותשימו לב, אין פה סדר, אתם רואים שאין סדר, נכון? Grade היה בסוף כאן, אחר כך יש second שהוא באמצע כאן, אין פה שום סדר. יש איזשהו סדר. רגע, אבל איגור, אם אתה מוסיף מפתח שהוא קיים, מה אמרת ש... זה תראה עכשיו, זה בשקף הבא, כן, זה בשקף הבא. כאן אין התנגשות, כאן אין התנגשות, הכל בסדר, אפדייט עבד כמו שצריך, נכון? מה קורה אם יש התנגשות? איפה זה? זה בשקף הבא, כאן. תסתכלו, ב-D1 יש גרייד 88, וגם ב-D2 יש גרייד 70, נכון? אז מי מנצח? מה שבסוגריים. D2. כן, D2. כי אתה עושה, אומר, תעשה D1 חדש, ערכים חדשים. אז מה שיש ב-D2 הוא מנצח. הוא מוחק מה שבעיה ב-D1 במידה ויש התנגשות. הנה תשובה. אז אתם רואים, בתשובה יש גרייד 70. כי הוא דרס את גרייד 88. זאת מתודה אפדייט. מתודה values אנחנו דיברנו, היא מגזירה לנו איזשהו מבנה שדומה לרשימה, יכול להיות גם רשימה של כל הערכים, לא מפתחות כל הערכים, ומתודה items, זה מה שראיתי לכם ביום בסוף, בספיידר, היא מגזירה לנו, תשימו לב, רשימה של מה שנקרא טאפל, זה עדיין לא למדנו, ובכל טאפל יש אותם זוגות, מפתח, ערך, מפתח, ערך. זאת מתודה items. אוקיי. אז שוב יש כאן כל המתודות, יש פה יותר מתודות. לא למדנו כולם, תשימו לב, לא למדנו כל המתודות. אם תרצו לדעת מתישהו תוכלים לקרוא, אנחנו למדנו clear, על copy לא דיברנו, from keys לא דיברנו, על key, על get דיברנו, על זה דיברנו, למדנו די הרבה, אבל יש דברים שלא למדנו, בסדר? אם תצטרכו אפשר לקרוא. יכול להיות שאיזושהי מתודה יכולה לעזור לכם בתרגיל בית, אתם לא חייבים להשתמש בה על מה שלא למדנו, אבל אם תקראו, יכול להיות שזה תעזור. אבל הדברים החשובים לקורס שלנו אנחנו למדנו. אבל כמובן תמיד מוזמנים ללמוד דברים חדשים.
אתה יכול רק להגיד מה זה קופי? מה זה return shallow copy of dictionary? מה זה shallow? יש המילון שבתוכו יש מילונים, רשימות וזה, והשאלה איך אתה מעתיק אותו, לפי מצביע או לפי ערך, ואם אתה רוצה לעשות ממש עותק טוב, אז יש פה את זה, אבל לפעמים זה לא מספיק, יש גם דרך אחרת. כלומר, אם יש לך מילון מאוד מסורבל, עם דאטה מאוד מסורבל, לפעמים לעשות קופי זה לא פשוט. ויש כל מיני פונקציות לעשות קופי של רשימה עם רשימות, זה פחות נראה בקורס, אבל זה לא תמיד פשוט. כי השאלה אם אתה רוצה להתיק כל הרשימה, או רק מצביע מרשימה. תלוי מה אתה רוצה. אוקיי. אבל זה לא משנה. אוקיי, אז למדנו חלק של מתודות של מילות. ועכשיו שימושים. נראה קצת שימושים היום, תראו קצת שימושים בתרגול ובתרגילים. אוקיי. בסדר, אז יש פה שאלה מעניינת, שדיברנו עליה בשיעור ראשון בקורס, אתם אולי כבר לא זוכרים. אנחנו רוצים לכתוב קוד שיעזור לנו לדעת מהי המילה הכי נפוצה בספר. לוקחים ספר, קובץ של הספר, ורוצים לדעת מהי המילה הכי נפוצה, הכי שכיחה בספר. שאלה מעניינת, נכון? אם אני עכשיו אתן לכם ספר ואגיד מה המילה הכי נפוצה, בלי מחשב זה קשה לפתור. אתם מסכימים? צריך ללכת לקחת ספר ולספור כל מילה כמה פעמים מופיעה. זה לא נצא מזה. זה שנים, לא יודע. אוקיי. אבל בפייתון זה פשוט, אנחנו נעשה את זה עכשיו ביחד. אז תסתכלו בגדול, אני נותן לכם רעיון של אלגוריתם, ואנחנו נממש אותו ביחד. רעיון של פתרון. שלב א', אתם כבר מכירים. אנחנו נרשום קוד שמקבל ספר, קובץ, כן? ומגזיר לנו מילון, שבילון כתובים כל מילים וכמה פעמים מופיע. Hello, 10, Z, 20, וכך הלאה. זה שלב א'. אנחנו קוראים קובץ ומגזירים מילון, שעבור כל מילה יהיה כתוב כמה פעמים מופיע. האם אתם יודעים משהו דומה? האם אתם יודעים לעשות את זה? האם עשינו משהו דומה? עם גט. אבל עשינו היום, נכון, עם גט. חברים, אם מישהו נותן לכם כזה מילון, איך אתם תדעו איזה מילה הכי שכיחה? מה צריך לבדוק? מקסימום. צריך לעבור על כל ערך ולמצוא ערך מקסימלי. זה יהיה שלב ב'. השלב ב', הוא יהיה למצוא, לא מפתח, למצוא ערך מקסימלי במילון. עוד פעם דוגמה, נגיד חי זה 10, זי זה נגיד 20, ותה תה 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 תה, ואיזשהו מקום כתוב I, נגיד 200. אז זה מקסימום נגיד. כן? אז אנחנו רוצים למצוא מפתח מקסימלי, ואז להגזיר, ערך מקסימלי, ואז להגזיר מפתח שלו. אז בגדול זה הרעיון. קודם כל נקרא ספר לתוך הקובץ, מתוך הקובץ, ונבנה כזאת רשימה. רגע, ערך מקסימלי, כאילו, הכוונה היא עם המספר הכי גדול, כאילו? יש זוגות, מפתח וערך, אז אנחנו נמצא ערך מקסימלי. ערך זה מספר, אז מספר מקסימלי זה מספר הכי גדול. אוקיי, לא מי שחוזר הכי הרבה פעמים, זה לא כמו שהיה מקודם. כן. תלוי, כן. תסתכל, כל מילה כתוב, זה מילה, זה מפתח. מצד ימין כתוב כמה פעמים היא מופיעה. אנחנו רוצים למצוא כאן מספר הכי גדול. זה אומר שהמילה שלו, מפתח שלה, של הערך הזה מופיע, מילה הזאת מופיעה הכי הרבה פעמים. אז אם אתה נמצא ש-200 זה הכי גדול, זאת אומרת שמילה I מופיעה הכי הרבה פעמים בספר. אז זה הרעיון בגדול. האם הרעיון ברור? כן. אז זה מה שנעשה עכשיו. בשלב א' כבר ראיתם, שלב א' יהיה די פשוט. לפתוח קובץ, לעבור על כל שורה בתוך קובץ, לחלק כל שורה למילים, ולבנות כזה, לעשות כזה דבר. אז זה נעשה עכשיו ביחד לאט לאט. אוקיי. אז נעשה פתרון בשלבים, נעשה שתי פונקציות שונות.
אז פונקציה ראשונה, אנחנו נעבור על כל מילה בקובץ ונספור כמה פעמים כל מילה מופיעה, זה עשינו משהו דומה, נכון? עם גט. ופונקציה שנייה, נבחר מילה שמופיעה הכי הרבה פעמים ונדפיס אותה. זה בגדול, זה לא אלגוריתם, אבל זה הרעיון. הרעיון ברור? ברור מה אנחנו הולכים לעשות? יפה. אז הנה שתי פונקציות שאנחנו נממש. אנחנו נעשה פונקציה count words file, count, תספור מילים בתוך הקובץ, הפונקציה מקבלת שם של הקובץ, זאת פונקציה ראשונה, ופונקציה שנייה, ניתן השם find max word, שימצא לנו מילה הכי נפוצה. אם היא מקבלת מילון, שפונקציה ראשונה מחזירה. אז פונקציה ראשונה מחזירה מילון, ואנחנו נותנים אותה לפונקציה שנייה. זה בגדול. עכשיו אנחנו ביחד נממש פונקציה ראשונה, אחר כך נממש פונקציה שנייה, ונרכיב הכל ביחד ונריד את הקוד. ואתם תדעו מה המילה הכי נפוצה בספר נסיך קטן באנגלית. איזה מילה הכי נפוצה, מה אתם חושבים? כנראה זה או משהו כזה, כן. אוקיי. יפה. אז ככה יראה הקוד שלנו בגדול, תסתכלו, רק בלי כף הזה. יהיה לנו מימוש של פונקציה count words in file, שמחזירה לנו מילון, כל מילה כמה פעמים מופיעה, יהיה לנו מימוש של פונקציה find max word, ואז אנחנו נקרא לפונקציה count words file, ניתן לה ספר נסיך קטן, הפונקציה מחזירה לנו מילון, ואז אנחנו קוראים לפונקציה find max word עם המילון שלנו, והיא מדפיסה לנו מילה הכי נפוצה. זה בגדול הקוד. תשימו לב, בעזרת פונקציות הוא נראה מאוד פשוט, מאוד מודולרי. פונקציה, פונקציה, קריאה לפונקציה, קריאה לפונקציה. זהו, זה כל הקוד. רק מה שחסר, מימוש. צריך לראות מה מימוש. מה מימוש כאן ומה מימוש כאן. אבל מבחינת הבנת קוד, זה הקוד. בינתיים זה ברור? אוקיי. יפה. אז אני קצת מרחיב. מתחילים להרחיב, להשלים. אז פונקציה ראשונה, הוספתי כאן תיאור שלה, פונקציה מקבלת שם של הקובץ ומחזירה מילון, ובמילון יהיה כתוב כל מילה כמה פעמים מופיע. אוקיי. זה תיאור של הפונקציה. עדיין אין פה גוף של הפונקציה, לא כתוב. בסוף מחזירים מילון. מסכימים? זה נראה בסדר? אין פה שום דבר מתקדם. פונקציה שנייה מקבלת מילון, כתוב כאן, פונקציה מקבלת מילון עם התדירויות של כל מילה, ומחזירה לנו זוג מה המילה הכי נפוצה וכמה פעמים היא מופיעה. עדיין לא עשינו את זה, רק כתוב. פונקציה מקבלת מילון ומחזירה לנו מה המילה הכי נפוצה וכמה פעמים היא מופיעה. אז הנה אני מחזיר רשימה. רגע, אז היא מחזירה בעצם... רשימה, תראה. לא, היא מחזירה מפתח אחד בערך אחד כאילו? כן, נכון, בתוך רשימה. אוקיי. היא יכולה להחזיר לך, למשל, רשימה שמילה זה מופיעה, אני יודע, 500 פעמים. זה מה שהיא מחזירה. אני לא מחזיר הרבה מפתחות. מפתח אחד ו... נכון. אבל זה אתה תראה בממוש, כי זה רק... נכון, אין מימוש. הנה צריך לממש. אבל תשימו לב, עדיין, למרות שאין מימוש, אני מקווה שברור לכם מה אנחנו הולכים לעשות, נכון? רק צריך לממש, אבל הרעיון של הקוד הוא ברור. יש שתי פונקציות, ברור מה הן צריכות לעשות, ובסוף רק קוראים לפונקציה count words file, ופונקציה find max word. ועכשיו אנחנו לאט לאט... אז רשימה, נכון? נראה, כן. אנחנו ביחד נממש את כאן מה שצריך, וביחד גם נממש כאן מה שצריך. נבנה מילון. כאן אנחנו נבנה מילון. מוכנים? כן. יפה. אופס, כיוון הפוך. אוקיי. אז כאן יש אלגוריתם. בואו נסתכל על אלגוריתם של פונקציה count word file. עוד פעם, אלגוריתם שבעצם עכשיו אני נותן לכם אלגוריתם, אנחנו נדון עליו, אבל בגדול אלגוריתם זה כל בן אדם צריך לפתח אלגוריתם. תשימו לב, כאן אלגוריתם יחסית פשוט. קודם כל צריך לפתוח קובץ לקריאה. מסכימים? כי בתוך קובץ יש ספר, צריך לפתוח אותו לקריאה. איך עושים? משהו כזה, open. עכשיו מה? אנחנו מכילים מילון ריק,
ובה היו כל התשובות. איך אני בונה מילון ריק? ככה. מה עכשיו? על כל שורה בקובץ, על כל שורה בקובץ. תשימו לב, צריך קודם כל להפריד שורה למילים, כי בשורה יש הרבה מילים. אז אנחנו נהפוך את השורה לאוסף של מילים בעזרת מתודה ספליט. זה מקבל מחרוזת ומחלקת אותה למילים. עכשיו אנחנו נעבור על כל מילים. סוגריים ריקות? כן. בליים ספליט? כן. זה היה בשיעור קודם או לפני קודם. מתודה ספליט לוקחת מחרוזת. לא צריך אבל גרשיים בתוך הספליט, כאילו עם רווח? לא. אז מתודה ספליט לוקחת מחרוזת ומגזירה לך רשימה של מילים. I, I, M, וזהו, איגות, לא עוד אחת. בסדר? כך היא עובדת. זה יחזיר גם פסיקים, לא? מה אתה אומר? זה יחזיר גם את הפסיק, אבל לא? כאילו... אין, כן, כן, גם פסיק, כן, נעשה בליקטיק, נעשה בליקטיק. אבל כן, תגידי לנו גם פסיק, כן. נגיד שאין פסיק. כן. אוקיי? מאוד, אוקיי. אז אנחנו נקרא שורה מקובץ, בעזרת מתודה ספליט נהפוך אותה למילים, ועכשיו על כל מילוורד אנחנו נבדוק האם היא מופיעה במילון, אם היא מופיעה במילון נוסיף אחת לכמות מופעים שהיה, ואם היא לא מופיעה במילון, זאת אומרת שיש לנו עכשיו הופעה ראשון, אז נוסיף אחת, אז זה בעצם כאן נשתמש בגט, כמו שראינו לפני 10 דקות. ובסוף פונקציה מגזירה את המילון. זה ככה בגדול, עכשיו תראו איך זה עובד. אבל זה הרעיון, אני שוב חוזר על הרעיון. אנחנו פותחים קובץ לקריאה, מכינים מילון ריק, עוברים על כל שורה בקובץ. כל שורה בקובץ הופכים אותה לרשימה של מילים בעזרת מתודה ספליט. ועכשיו עוברים על כל מילה ברשימה, ובודקים האם היא נמצאת במילון או לא. ולפי תוצאה נמצאת במילון או לא, מוסיפים אחת לכמות המופעים של המילון. ובסוף מחזירים את המילון. זה בגדול. וזה כמו קוד. אז כל שורה הופך בעצם לרשימה כאילו, ואז אתה עושה את החיפושים? עוד פעם. ואז אתה מוסיף את המילון? למילון? מילה, כל מילה. אני קורא קובץ שורה-שורה, כל שורה אני מחלק למילים, וכל מילה בודק במילון. האם היא נמצאת במילון או לא? אם היא נמצאת במילון, מוסיף פלוס אחת לקאונטר של המילה. ואם היא לא נמצאת, אני מוסיף מפתח חדש עם ערך אחד, בעזרת מתודה גט. אולי בקוד זה יראה יותר פשוט, תסתכלו, קוד מאוד פשוט, יותר קצר מטיול. הנה קוד, תסתכלו בבקשה בקוד, תחשבו, ואם משהו לא ברור, תשאלו. קודם כל תסתכלו, זה כל הקוד. תנסו לראות האם אתם מבינים הכל, ואם אתם לא מבינים משהו, תשאלו, אבל קודם תסתכלו ותחשבו קצת. אתם רואים, בסופו של דבר יש פה 6 שורות או משהו כזה. האם יש לי מישהו שאלות על הקוד? זה נראה ברור או לא ברור? יחסית, ברור. ברור, יפה. תסתכלו, די פשוט. עוד פעם, זה לא כזה פשוט. כי אם זה היה הכל פשוט, לא היו משלמים למתכנתים הרבה כסף, אבל עדיין זה פשוט. אוקיי, אז אנחנו פותחים את הקובץ שקיבלנו שם שלו כפרמטר לקריאה. ואנחנו מכינים מילון ריק. עכשיו אנחנו עוברים על כל שורה טקסט בקובץ, מחלקים שורת טקסט למילים,
words זה רשימה של המילים, ועבור כל מילה ברשימה יש אותו דבר שעשינו היום. עושים לה get, אם היא מופיעה, אז מקבלים כמה פעמים היא מופיעה ומוסיפים לזה אחת, ואם המילה word לא מופיעה, זה מחזיר לנו 0, ואנחנו רושמים הופעה ראשונה, ראשון של המילה. ובסוף מחזירים את המילון. כתבנו פונקציה, אפשר לבדוק אותה. אז הנה אני יצרתי קובץ מלאכותי במחשב. Hello, hello, I, hello, I, Jim. זה קובץ שאני יצרתי. נתתי לפונקציה count word file את הקובץ הזה, test.txt, והחזירה לנו תשובה נכונה. I מופיע פעמיים, Jim מופיע פעם אחת, ו-hello שלושה פעמים. אז פונקציה עובדת כצריך, אני בדקתי את זה, אתם רואים? לא מספיק לכתוב פונקציות, צריך גם לבדוק שהן עובדות, זה חשוב. אתם יודעים, יש מקצוע בדיקת תוכנה, יש בודקי תוכנה, שאחת הדברים צריכים לעשות, נכון, זה לבדוק קוד. אז גם אתם בתרגילי בית לא רק כותבים קוד, אתם גם בודקים שהוא נכון. ואם אתם מפספסים משהו, אז מתרגל יכול לתפוס שיש לכם טעות. אז עדיף לבדוק טוב שלא יהיו טעויות. אז זהו פונקציה count words file עובדת. מקבלת שם של הקובץ ומחזירה לנו מילון, ובמילון יש זוגות, מילה וכמות מופעים של המילה. מאוד נוח. איך אנחנו עכשיו נדע איזה מילה הכי נפוצה? נעבור על כל ערך, נכון? נעבור על כל ערך, נמצא מהו ערך מקסימלי, ונחזיר למשתמש ערך ומפתח שלו, נכון? בגדול. עכשיו כאשר יש לנו מילון כזה, נעבור עבור כל ערך ונמצא מהו ערך מקסימלי. ונחזיר למשתמש גם ערך וגם מפתח. זוהי הפונקציה שנייה, find max word. אוקיי. אז פונקציה ראשונה סיימנו, ועכשיו פונקציה שנייה. רגע, אבל אמרת שהיא לא מחזירה לפי סדר את הערכים. נכון, היא לא מחזירה. אז מה, איזה משנה לנו? אנחנו נמצא ערך הכי מקסימלי ונחזיר את המפתח שלו. נכון? אין פה סדר, בין הזוגות האלו אין סדר, הם יכולים להיות בכל סדר שלו. אבל אחרי שנמצא מפתח הכי מקסימלי, אנחנו נמצא גם את המילה שלו. נכון, אנחנו לא יודעים באיזה סדר הזוגות. הזוגות יכולות להיות בכל סדר, אבל אנחנו משתמשים בסדר בין הזוגות. תגיד, איגו, כשאני רוצה עכשיו להשתמש ב-keys וב-values, אם אני אעשה D1 שווה keys, D2 שווה values, זה יכניס את זה באותו סדר או שלא? את המפתחות ואת הערכים. D1 זה מילון, אתה לא יכול לעשות מילון. לא, לא, לא D1, L, סתם רשימה, L1 שווה ל... לא, זה יש סדר שיש לך בווליוס, אבל איזה סדר יש לך בווליוס, אתה לא יודע. לפי הווליוס, לא, אבל יש לי, מה? תסתכל, D1 ווליוס מחזיר לך כל הערכים, אבל אתה לא יודע באיזה ערך, סליחה, באיזה סדר. לא, אם אני אעשה לפני כן D1.keys. זה גם נותן לך רשימה של מפתחות. זה לא יהיה באותו סדר שניהם, הם לא יהיו כאילו חופפים? הם באותו סדר, אבל אתה לא יודע באיזה סדר הזוגות. זה לא יהיה לי באותו סדר, כאילו הראשון עם הראשון, הראשונים עם השני. זה כן, זה כן. אבל זה אתה כן? לא צריך את זה, אתה תעשה ואלי אייטמס, למה לעשות את זה ככה? יש לך אייטמס. אייטמס עם הטאפל. אייטמס יותר טוב. כן, אייטמס, נכון. אוקיי. בסדר, אז אוקיי. מה אנחנו נשתמש כאן? אנחנו בכלל נשתמש במפתחות. בסדר, אז בואו נסתכל. חברים, אלגוריתם. אנחנו צריכים למצוא frequency מקסימלי, תדירות מקסימלית. זה כמו לחפש מקסימום ברשימה, אתם זוכרים? בהתחלה אנחנו נבחר שזה שווה ל-0, וכל פעם שנראה מילה חדשה, אם היא מופיעה יותר פעמים ממה שראינו עד עכשיו, המילה הזאת תהיה מקסימום זמני. ככה נחפש מקסימום. אתם זוכרים? ככה מחפשים מקסימום. אז בהתחלה יש לנו משתנה max frex, שהוא שווה 0. עד עכשיו לא ראינו שום מילה, אז התדירות מקסימלית היא 0. וכאן יהיה מילה עם frequency מקסימלית.
עכשיו מה נעשה? נעבור על כל איבר ממילום, נבדוק את הפרקונסי שלו. אם פרקונסי, תדירות של המילה יותר גדול ממק פרקס, אז נעדכן את מקס פרקס בפרקונסי חדש, ומקס וורד במילה חדשה. וככה נמשיך. בסוף יהיה לנו מילה עם תדירות הכי גדולה. זה בגדול. אתם רוצים, אני אדגים לכם את זה לכאן, תסתכלו. אז יש לנו בהתחלה מקס וורד ששווה ל-0, ומקס פרקס ששווה ל-0. נגיד, עכשיו אנחנו קוראים את האובייקט הזה. מה הפרקונסי שלו? 2. 2 גדול מ-0? כן. אז עכשיו מק פרקונסי יהיה שווה ל-2, ומילה שמופיעה הכי הרבה זה I. זה עד מקום הזה. פעם הבאה אנחנו מתקדמים, ועכשיו אנחנו בג'ם, באחת. האם אחד גדול מ-2? לא. אז מילה ג'ם היא לא יכולה להיות מילה שמופיעה הכי הרבה. אז אנחנו מסיימים איתה, אנחנו עוברים על חילוב. האם 3 גדול מ-2? אז יש לנו מנצח חדש. אנחנו מתקינים מקס פרקוונסי ל-3, ומילה שמופיעה הכי הרבה זה חילוב. זהו, מילון נגמר. אז מה צריך להגזיר? מה שכתוב כאן, חילוב 3. זה הרעיון. ברור? אז אנחנו מתקינים מקס פרקונסי ומקס וורד במילה ריקה ו-0, עוברים על כל זוג, ואם צריך עושים עדכון גם למקס פרקונסי וגם במקס וורד. ובסוף מגזירים אותם. אוקיי. הנה הפתרון, תסתכלו בבקשה וביחד נדון בו. מה אתם אומרים? זה נראה ברור? בואו נסתכל ביחד. יכול להסביר? כן. אז כאן אנחנו מגדירים max frequency 0, ומילה מקסימלית זה מילה ריקה, כי עדיין לא ראינו שום דבר. עכשיו אנחנו עוברים על כל מילה, כי זה מילה, במילון. אם כמות מופעים שמילה מופיעה נוכחית גדול מ-max frequency, אז יש לנו מעמד חדש למקסימום. אז אם מצאנו מילה שמופיעה יותר פעמים ממה שמצאנו עד עכשיו, אז אנחנו רושמים את התדירות של המילה ומילה חדשה במקס פרקונסי ומקס וורד. אז מקס פרקונסי שווה כמה פעמים המילה מופיעה, ומקס וורד שווה למילה עצמו. אז כאן אנחנו מעדכנים מעמד חדש למילה חדשה, למילה במילה שמופיעה הכי הרבה. וכך אנחנו ממשיכים על כל זוג, על כל מילה במילון. בסוף, כאשר for נגמר, אנחנו מחזירים למשתמש רשימה שבה יש מילה שמופיעה הכי הרבה פעמים וגם כמות פעמים שמילה הזאת מופיעה. אז זה מחזיר לנו את המילה הכי שכיחה וכמות מופעים שהיא מופיעה. זהו, זה כל הכל. כי זאת מילה שאתה שמת, נכון? זאת לא מילה כאילו ידועה ש... כי זה שם מפנה. יכולת סתם לשים במקום כי עוד משהו. כן, כן, זה שם משתנה, זה שם משתנה, כן. אבל כאשר אתה רץ על המילון, אז בעצם רץ בלולה, אז זה רץ על המפתחות. הוא רץ רק על המפתחות. כן, לכן שמתי כי, אבל אתה יכול לרשום פה אייטם, אבל זה מבלבל אייטם. כן. אבל איגור, אתה לא אמור לבדוק את הערכים ולא את המפתחות? אבל זה ערך, תסתכלי. איך מילון שלנו נראה? I 10, B 20, וככה. אז אני מסתכל כאן, תסתכלי, מה זה, זה ערך? כי כתבת כי, לא התכוונת פה למפתח? לא, כי לולה פור אילצת תמיד על כל המפתחות, אין מה לעשות, זה לולה. לולה
לא רץ על מפתחות, כאן את לא שולטת. כאן את לא בוחרת. זה תמיד, אם את כותבת כאן מילון, זה תמיד רץ על מפתחות. אבל את צודכת. אני רוצה לראות ערך. אז כדי לראות ערך, תסתכלי מה אני עושה. אני אומר, תלך למילון, ותביא מקשם ערך, שזה המפתח שלו. כאן אני ניגש לערך, כאן. אוקיי. כי את צודקת, בגדול הייתי רוצה כאן מפתח, ערכים, אבל אי אפשר, כי פור רץ על מפתחות. לכן אני חייב כאן לרוץ על המפתחות, וכאן אני ניגש לערך לפי המפתח. תודה. תודה, תודה על השאלה. אז זהו חברים. ועכשיו אתם יכולים לגלות מה מילה הכי שכיחה בנסיך הקטן. זאת מילה זי, באמת, 741 פעם. אוקיי. בסדר? זה הקוד, הוא לא פשוט, אני לא אומר שהוא ממש פשוט, אבל הוא די מעניין, כי הוא עושה משהו חכם. הוא עושה משהו שאנחנו, כמו אנשים, קשה לנו לעשות. לנו היה משימה בלתי נסבלת לקחת ספר ולספור כמה פעמים כל מילה מופיעה. ולמצוא מילה הכי נפוצה. זה מאוד קשה. והנה קוד הזה הוא רץ הוא חלקי שנייה. איגור. כן. אפשר לשאול שאלה. למה לא סגרת את הקובץ פה? אפשר לסגור, לא... כן, כן, אפשר לסגור. למה, אוקיי. זה לא קריטי, אבל אפשר. אפשר כאן היה לשים, זה באמת את צודקת. פה אפשר לעשות FH close, לפני ריתום. לא משנה אם זה במילון, כאילו זה פחות... לא, זה בסדר, כאן, לפני ריתום. אז ככה, למען סדר הטוב, כדאי לסגור את הקובץ. בגדול, אם אתם לא סוגרים, פייתון סוגר את זה אוטומטי. אבל בגדול אפשר לסגור, כן. וזה מאוד קריטי, רק שנייה, זה מאוד קריטי אם אתם רושמים לקובץ. אם יש רייט, אז לפעמים הוא לא רושם לקובץ עד שאתם לא סוגרים. ובגדול, עוד פעם, למען סדר הסטוף, אפשר להסיף כאן לפני ריתום, קלוס. כן, את צודק. עוד שאלה? כן, יש לי שאלה לגבי ספלט. היא מפרידה לפי רבע פה. יפה. אבל יש בטקסט, אולי יש נקודות, יש... בסדר, את צודקת, היא תספור לנו נקודות. כן. תספור. תלוי איך נקודות באות. אם נקודות באות ביחד עם מילה, אז הוא יספור לנו כאילו מילה. ואם מילה נקודה באה בנפרד, אז הוא יספור אותם בנפרד. אם יש פה רבע. לזה לא התייחסנו, אפשר גם להתייחס לזה. אבל זה כבר יהפוך קוד ליותר מסוכן. אבל את צודקת. כן, לזה לא טיפלנו. בסדר? רק שנייה. כן. אני רואה שהפונקציה מחזירה שני משתנים בעצם, בסוגריים מרובעות. זה לא, זה רשימה אחת. היא מחזירה לך רשימה. ובתוך רשימה, יכול להיות יש 100 מספרים. לא, כתוב מקס וורד פסיק מקס פרק, זה. בשורה 22. 22, כן, מה זה עושה? אתה רואה שזה, לא, אתה רואה שזה בסוגריים מרובעים? כן. אז זה אומר שזה רשימה. הכנסת אותם לרשימה? כן. היא פונקציה מגדירה ערך אחת. אתה לא יכול להגזיר שתי ערכים. כן, זהו, אני בגלל זה שואל, למה... אז אחרת זה רשימה, פונקציה מגדירה רשימה. כן. תשימו לב מה שגיבור עכשיו. אז שני המשתנים... פונקציה מחזירה ערך אחת, רשימה. ובתוך רשימה יש שתי ערכים. אז מתי אתה בנית את הרשימה? בעצם עכשיו בנית אותה. עכשיו, בזמן שאני מחזיר, נכון. בזמן הריטרן, לא בנית אותה לפני. נכון, נכון, צודק. אפשר. אפשר היה לבנות לפני, אבל בניתי אותה בזמן שאני מחזיר, נכון. אז מותר לעשות ככה, להחזיר כמה ערכים שאתה רוצה. נכון. נכון. אז בעצם אם אתם רוצים פונקציה שמחזירה כאילו חמישה מספרים, אז אתם מחזירים רשימה שבה יש חמישה מספרים. או טאפל, או משהו אחר, כן? בסדר? תודה על השאלה, תודה על השאלות. עוד פעם, חברים, זה לא הכי פשוט, אבל זה די מעניין ואתם יכולים לשחק עם זה. אתם יכולים להריד מאינטרנט איזשהו ספר באנגלית או בשפה אחרת, ולבדוק מה המילה הכי נפוצה. אבל זה לא עובד על PDF. לא, על PDF צריך משהו יותר מתקדם, כן. בסדר, חברים? אוקיי, בואו נתקדם. אוקיי, זה כמה דברים פשוטים על המילון, סליחה. אין פה משהו מתקדם.
אני רציתי להראות דבר הבא. פונקציה לן, כאשר מקבלת מילון, מחזירה כמות זוגות במילון. אורך זה כמות הזוגות. זה משהו די פשוט, ראינו את זה, נכון? היא לא סופרת כל ערך ומפתח בנפרד, היא מחזירה לנו כמה זוגות יש במילון. זה בסדר. אופרטור אין. אופרטור אין על מילון, הוא בודק, זה ראינו, מפתחות. אם אתם רושמים האם אחת בדיעחד, הוא בודק האם יש מפתח כזה במילון. האם יש מפתח אחת במילון D2. והיום מכרתי לכם שפעולה הזאת היא סופר מהירה במילון. היא מיידית. לבדוק האם איבר שייך במילון, זה מיידי. לבדוק האם איבר שייך לרשימה, זה לא מיידי. וזה אחת היתרונות של המילון. כן, אפשר לעשות זה על תנ"ך. מישהו שכתב. בסדר, חברים? אז אין פשוט בודק האם מפתח הזה מופיע במילון. וזה מאוד מאוד מהיר. מה כאן? אפשר לעשות גם סטטיסטיקה, לא? על כמה מילים, על מופעים של מילים במספר. אפשר לעשות אינסטגרמה, לראות מהם 10 מילים הכי שימושיים. אפשר לחקור כל בן אדם, למשל לפי אימיילים שלו, באיזה מילים הוא משתמש יותר או פחות. בטח יש אנשים שונים שמשתמשים במילים, מעדיפים מילים שונות, כן? אפשר לעשות הרבה דברים. אז זה אופרטור אין, על זה דיברנו, זה לא חדש. אוקיי, זה לא משנה, בסדר, יפה. סיימנו מילונים, הבטחתי לכם עוד דבר אחד, טאפלס. זה משהו די פשוט, עכשיו זה יהיה פשוט. רגע, איגור, יש לך שאלה? כן, כן, כמובן. כמו שאנחנו עושים גרף לרשימות, אפשר גם לעשות למילונים? מתי קורה גרף רק? ציור? נגיד אני רוצה לעשות גרף, ונגיד אני שם מפתח, אני רוצה שהמפתח זה יהיה... אבל מפתחות הן בעצם לא מספרים, או שהן יכולים להיות מספרים? מפתחות יכולים להיות מספרים, כי מספר לא ניתן לשינוי. אז אני יכול לתת את זה כ... כן, לא, לא, פונקציה שמציירת היא מקבלת רשימה. פונקציה זה בדרך כלל רשימות, אוקיי. כן, כן. תלוי, אולי יש, תשמע, אולי יש פונקציה שמציירת מילון, אולי מישהו בנה כזה פונקציה, זה אני לא יודע. אבל פונקציה שאנחנו למדנו, הם מקבלים רשימות. אוקיי. אוקיי, בסדר. אוקיי, תודה רבה. ודבר אחרון, כנראה להיום, זה טאפלס. זה גם מבנה נתונים, אבל הוא די פשוט, יש לו מעט מתודות, יש לו רק שתי מתודות, חברים. אז אנחנו נכיר אותו, זה ייקח לנו מעט זמן. אז נלמד טאפלס, אנחנו נלמד איך לייצר טאפל, איך לייצר טאפל ריק, איך לגשת לאיבר טאפל, ומתודות של טאפל. וכאן יש רק שתי מתודות, אם אני לא טועה. אז למדנו הרבה דברים. מכרזות, רשימות, מילונים, עכשיו נלמד טאפל, אני מזכיר לכם טבלה, ניתן לשינוי, לא ניתן. אז ניתן לשינוי זה רשימה ומילון. זה מה שלמדנו עד עכשיו, כן, יש עוד דברים. לא ניתן לשינוי, אינטג'ר, פלוט, כל מיני דברים האלה, בוליאני, סטרינג, וחברים, טאפל הוא גם כאן, הוא גם כאן. לא ניתן לשינוי. אתם תראו עכשיו, טאפל זה מאוד דומה לרשימה, זה כאילו אח של רשימה, אבל רשימות ניתנות לשינוי, וטאפל לא ניתן לשינוי. אז זה מאוד מאוד... זה הבדל היחיד? מה אתה אומר? זה הבדל היחיד? לא, אבל אמרתי, הם מאוד דומים. טאפל זה מחובת? לא, טאפל זה כמו רשימה, זה סדרה של דברים. כן, גם אחוז, זאת אומרת, כמו רשימה סדרה של דברים, רק שלא ניתן לשינוי, לפני השלמה. בסדר, אבל שם זה תווים, ובטאפל יכול להיות דברים יותר מורכבים. אוקיי. יכול להיות סדרה של מילונים, אוקיי. סדרה של כל מיני דברים. זה יותר דומה לרשימה. ממה שזה דומה, אוקיי, זה דומה גם למחרוזת, אבל זה יותר דומה, אני חושב, לרשימה, ממה שזה דומה למחרוזת. אני מזכיר לכם, רשימה אנחנו מגדירים בעזרת סוגריים מרובעים, נכון? איך אנחנו מגדירים מילון? מסופסלים. מסופסלים. מחרוזת זה גרשיים. ולטאפל יש סוגריים רגילים, עגולים.
אז מגדירים טאפל באיזה סוגריים רגילים, עגולים. עשינו דוגמה לטאפל. זאת סדרה של איברים. זה איבר עם אינדקס 0, זה איבר עם אינדקס 1, בדיוק כמו ברשימה. זה איבר עם אינדקס 2, וזה איבר עם אינדקס 3. זה טאפל. תשימו לב מה ההבדל בין טאפל למחרוזת. מחרוזת זה סדרה של תגים. כל אובייקט הוא טאפ. ובטאפל יכולים להיות אובייקטים מטיפוסים שונים. לכן טאפל, אני חושב, יותר דומה לרשימה. זה ממש כמו רשימה. רק שמה ההבדל, חברים? רשימה אתם יכולים לשנות, וטאפל אתם לא יכולים לשנות. זה ההבדל הקריטי. אני אראה לכם עכשיו דוגמה. אז רשימה הוא קיים, אם יש לנו רשימה. שאלה טובה. למה אתה מתכוון שאתה אומר ניתן לשינוי? זה דיברנו, למדנו את זה. אתה יכול לשנות בתור... כן, כמובן. לא, אני רק אומר שלמדנו, אבל כמובן אני אסביר את זה. פשוט אם תרצה אחר כך לחזור, זה קיים באחת השיעורים. אוקיי. אז אני עושה תזכורת, מה שניתן לשינוי או לא ניתן. תזכורת. כי זה משהו חשוב, לכן אני מדגיש את זה שוב, וטוב ששאלת. אוקיי. קודם כל... למשל, למה רשימות לא ניתנות לשינוי? הנה דוגמה לרשימה. S שווה hello. אם אתם מנסים עכשיו לשנות איזושהי אות ברשימה, נגיד שווה A, זה לא יעבוד, טעות. אי אפשר לקחת מחרוזת ולשנות. זה טעות, error. וזה, אתם רואים, באמת זה נכון, כי מחרוזות לא ניתנות לשינוי. אתם מנסים לשנות משהו, אי אפשר. עכשיו דוגמה אל רשימה. L שווה רשימה הבאה. H, E, L, L, O. זאת רשימה. אם עכשיו אתם תרשימו L, 0 שווה A, כאן אין טעות, זה בסדר גמור, כי רשימות ניתנות לשינוי, אפשר לקחת ולשנות אותן. וכאן, אם אתם תתפסו, אתם תקבלו A, E, L, L, O. זה L1. כן, זה רשימה רק, זה יהיה בצורה של רשימה. אז זה מה שנקרא שרשימות ניתנות לשינוי, ומחרזות לא. בסדר, אופק? כן, הבנתי, רק רציתי להיות בטוח. כן, מצוין. אוקיי, יפה. אז טאפל, גם טאפל לא ניתן לשינוי. בואו אני אראה לכם בקוד סקייפטר. סליחה, באנקונטה. תסתכלו. נגיד, ניקח רשימה. L1 שווה 1, 2, 3. רשימה, אני יכול לשנות אותה. L1, 0, שווה 5. פרינט L1. תסתכלו, הכל עובד. שיניתי ברשימה איבר ראשון, בחמש, הנה. עכשיו תסתכלו, אותו דבר לא עובד עם הטאפל. T1 שווה, בסוגריים עגולי. 1, 2, 3. זה טאפל, בסוגריים עגולי. עכשיו אתם רושמים T1 עם אינדקס 0 שווה 5, וכאן אנחנו נקבל טעות זמן ריצה. למה? כי אי אפשר, טאפל לא ניתן לשינוי. אתם רואים? Type error, טאפל, אובייקט שלא תומך בשינוי. אז טאפל בגדול זה כמעט כמו רשימה, עוד פעם מאוד מאוד דומה, אבל אי אפשר לשנות. ובמקום סוגריים מרובעים, סוגריים עגולים. עוד דוגמה לטאפל. T1. מה זה עושה? תחשבו, זה אתם מכירים. מה זה פיס? כל הרשימה. מאיבר 0 כולל, מאינדקס 0 כולל, עד אינדקס 2 לא כולל. אז זה פיס לנו 1 ו-2. נכון? ההבדל היחיד זה פשוט הסוגריים.
ההבדל העיקרי ניתן לשינוי ולא ניתן לשינוי, וגם שילוגרים שונים, וגם מתודות, תסתכל, לסטרינג, סליחה, לרשימות יש הרבה מתודות, כי הם מאפשרים לשנות רשימה, ולטאפל אין הרבה מתודות, כי אי אפשר. אבל בוא נגיד ככה, הבדל העיקרי, רשימה ניתנת לשינוי וטאפל לא, אבל זה לא יחיד, יש כל מיני דברים כאן, אבל זה ההבדל העיקרי. בסדר אור? בסדר. אוקיי. הרנג' זה סוג טאפל? עוד פעם, את יכולה לעזור בבקשה? הרנג' רנג' לא, לא, רנג' זה רנג', רנג' זה אובייקט מסוג רנג'. אוקיי. זה פשוט קוראים לזה אובייקט מסוג רנג', לא ניכנס לזה, כן? בפייתון 2.7 זה היה רשימה, זאת הייתה רשימה. עכשיו אם אתם רוצים לראות איזה מתודות יש לטאפל, זה קל, ויש מעט מתודות לטאפל, כי אי אפשר לעשות אותו הרבה דברים, הוא לא ניתן לשינוי, הוא מסכן, אולי לא מסכן, אבל בואו נראה, print, dir, t1, בואו נראה כמה מתודות יש לטאפל. עוד פעם, תתעלמו מכל המתודות שמתחילות ומסתיימות עם קו תחתון, חברים, יש רק שתי מתודות. Count ו-index. Count ו-index. קאונט זה לספור כמה פעמים אובייקט מופיע בתוך טאפל, זה מופיע בשקף, ואינדקס זה למצוא איבר לפי אינדקס. אני לא עדיף להשתמש ברשימה וזהו. שנייה, זו שאלה טובה, זה גם בשקף הבא. אז קודם כל יש שתי מיתות. ועכשיו אתם, אתה שאלת גל ועוד מישהו שאל, יכול להיות שזה גם אתה היית, אבל למה, למה צריך טאפל? יש לנו רשימה שיודעת לעשות יותר דברים. נשתמש בה תמיד. זיכרון אולי. אוקיי, יש לפחות שתי תשובות למה אתם יכולים להעדיף טאפל. אז תשובה אחת היא כזו. לפעמים טאפל יותר מהיר מרשימה. לפעמים. אז אם אתם לא רוצים לשנות איזשהו אוסף של איברים, סדרה של איברים, וחשוב לכם מהירות, אולי תרצו להשתמש בטאפל. זה יכול להיות יותר מהיר, קצת. זאת סיבה א'. יש גם סיבה ב'. חברים, תחשבו שאתם כותבים קוד, או דאטה, עובדים עם דאטה, והדאטה הזה לא ניתן לשינוי. למשל, מספר תעודת זהות. אתם לא רוצים שקוד ישנה מספר תעודת זהות של בן אדם, כי לבן אדם יש אותו תעודת זהות תמיד. אז אם אתם רוצים להגן על תוכנה, לעשות ככה שהמשתנים האלו לא, יכול, לא יהיו נתונים, ניתנים לשינוי, אתם תשמרו את זה בטאפל, כי יכול להיות שזה קריטי. יכול להיות שבתוך טאפל יהיה איזשהו דברים חשובים, חשוב שלא נשנו אותם. אז יש שתי שימושים בטאפל. לפעמים זה יותר מהיר, ולפעמים אם יש לכם דאטה קריטי, יהיה לכם חשוב שלא ישנו אותו, שלא יהיה שינוי על הדאטה, אתם תרצו להשתמש בטאפל. בתרגילי בית שלנו כמעט לא תראו את זה, אלא אם כן יהיה כתוב במפורש, תעשו טאפל. אבל בעבודה אמיתית זה יכול להיות חשוב. אם אתם עובדים על דאטה רגיש, שלא ניתן לשינוי, עדיף אולי לשמור אותו בטאפל. אם אתם עובדים על קוד שחייב להיות סופר מהיר, ואתם מנסים לעשות אותו מהיר ככל הניתן, אולי תעדיף לטאפל. אבל בקורס שלנו פחות תראו בזה שימושים. אבל זה יכול להיות חשוב. משתי סיבות, לפחות משתי סיבות. בסדר? עשינו את האייטם... כשעשינו את האייטמס, אז הוא החזיר כאילו את הרשימה של כאלה. של... יפה. אז נכון. זה נכון, בוא נראה. אז זה מילון. וגם המפתחות אתה לא יכול להוציא אותם משם. נכון, נכון, בוא נעשה את זה. אחת. זה מילון. וכאן, טו. אז פרינט. אנחנו רוצים די אחת אייטמס. אז זה מחזיר לנו רשימה של טאפלס, כאשר כל טאפל זה זוג מפתח וערך. תסתכלו, זאת רשימה, ובתוך רשימה יש טאפלס, וכל טאפל הוא מפתח וערך. כן. ועכשיו תשימו לב עוד הבדל חשוב בין טאפל לרשימה. אתם זוכרים, אני אמרתי לכם שמפתח של מילון יכול להיות מטיפוס שלא ניתן לשינוי, נכון? אז טאפל יכול להיות מפתח של מילון, אבל רשימה לא יכולה להיות מפתח של מילון.
אני יכול לעשות משהו כזה. זה טאפל. וגם זה טאפל. זה בסדר. המפתח של 1 הוא טאפל. המפתח של 2 הוא גם טאפל. זה בסדר. לא יודע מה זה אומר, אבל זה בסדר. כי מפתח יכול להיות אובייקט מסוג שלא ניתן לשינוי. ברשימה כאן אני לא יכול לרשום. אבל המפתח של 1 צריך להיות מפתח 1. כן, לא? זה מפתח 1, זה טאפל, טאפל זה המפתח. אבל כתוב 1-2. לא, אבל זה מפתח, זה אובייקט 1. רק אין מה שתרך לי. כן, אבל העבר יש כאן 1. איך אני פונה אליו? מחפש אותו. לפי כיס, תסתכל. בואו נעשה את זה ככה. for keys key in D1. אלה המפתחות. print זה המפתח, 1, 2, 2, 3. מותר שהמפתח יהיה כמה ערכים? לא, זה ערך אחד, אבל יכול להיות ערך מופנה. זה טאפל, הוא אחד. אבל בתוך הטאפל יש מספר ערכים, כן. רגע, אז לשניהם יש את הערך 1 כאילו? לא, זה ערך 1. אוקיי. ומפתח שלו זה כל הטאפל. כל הטאפל, זה לא אחד... כן, כן, זה כל מה שכתוב משמאל לנקודתיים, זה המפתח, זה המפתח, כולו. לא חלק. כמו נקודה, כמו נקודה במישור. כן, כמו נקודה במישור, נכון. אבל כמובן זה יכול להיות, אתה יודע, זה יכול להיות מאוד מסורבל, כן? זה כאילו אני יכול לרשום כאן. או נקודת ציון במפה. אבל אני לא יכול לרשום כאן רשימה, כי רשימה ניתנת לשינוי. בסדר, אז מפתח יכול להיות טאפה, כן. אז אם נגיד יש לי שני אנשים, נגיד שקוראים להם דוד, אז אני יכולה נגיד עם טאפל ולעשות לו נגיד אחד, דוד... יפה, למשל אפשר לעשות משהו כזה, דוד אחד ושתיים דוד. עכשיו זה דודים שונים. אוקיי. אחד זה כאילו דוד עם מספר... אפילו אפשר לעשות אותו תעודת זהות. תעודת זהות. תעודת זהות ושם, נכון. זה לא אותו אחד, אדם. כן, זה כבר לא אותו, נכון. זה מעניין. למה זה סרך ה-X? בואו נראה. זה שכה איקס. בואו נראה. מחרוזת, שזה מחרוזת. כי דוד זה צריך... גרשיים. כן, כן. אוקיי, לא ככה, ככה, כן. אוקיי. עכשיו פעמים. בסדר, חברים? הנה, טאפל זה בעצם מחרוזת בתוך המילון? לא, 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 זה לא מחרוזת, זה לא מחרוזת, זה לא כלום דבר. זה סדרה של איברים בסוגריים עגולים, זה טאפל. רק שנייה, הנה טאפל. בואו נמחק את כל. זה סדרה של איברים בסוגריים עגולים. 1, true, 2.5, hello, זה טאפו. סדרה של איברים בסוגריים עגולים, זה טאפו. הבנתי כל כך למה משתמשים בזה חוץ מבתור מפתח במילון. וכל מה שמשתמשים רשימה. מה שחשוב שטאפו לא ניתן לשינוי. אז אם את רוצה שיהיו לך ערכים שלא ניתן לשנות אותם, שהמשתמשים או מתכנתים לא ישנו אותם, את שומרת את זה בטאפל. אז למה שאני אשתמש בזה במקום רשימה? כי דיברנו, יש לפחות שתי סיבות עדיין. סיבה אחת, כי טאפל עובד קצת יותר מהיר מרשימה. שזה גם מוצדק. אם את רוצה משהו יותר מהיר, את יכולה להעדיף טאפל. סיבה שנייה, את רוצה להגן על הדאטה. תחשבי שזה דאטה, איזשהו קריטי, לא יודע, דאטה סודי או קריטי, שאת לא רוצה שישנו אותו, אז את שם אותו בתוך טאפל. ועכשיו אם מישהו בטעות רוצה לשנות אותו, למחוק אותו, עושה משהו נגיד כזה, הוא רוצה לרשום משהו אחר. תחשבי שזה ציון של סטודנט בקורס, הוא קיבל 80. כן? ועכשיו מישהו רוצה לשנות לסטודנט ציון, הוא יכול, רוצה לתת לו 100. אבל הוא לא אוכל, כי זה טאפל. אז את עשית איזה שהמנגנון הגנה פשוט על הדאטה, נכון? עושה עכשיו שינוי, וזה לא עובד. אז לפחות שתי סיבות, תזכרו. לפעמים זה קצת יותר מהיר, שזה גם בסדר. ולפעמים זה הגנה נוספת על הדאטה, שזה גם יכול להיות מאוד חשוב. אתם לא רוצים שהמתכנתים יתחילו לשנות דאטה שלכם.
שהם ידעו רק לקרוא אותו ולא לשנות. וכמו שאמרתי, הדר חברים, אנחנו בקורס שלנו, אתם לא תראו הרבה צורך בטאפו, כי אנחנו לא נראה כאלה דברים קטנים, אבל אם בתרגיל יהיה כתוב, תכתבו פונקציה שמגזירה טאפו, אתם תעשו פונקציה שמגזירה טאפו. בסדר? ברור? תגיד, מקודם בזה שעם הנסיך הקטן, יכולת גם להחזיר טאפל. נכון, נכון, יכולתי גם. מקום שרשים. נכון, נכון. בסדר, חברים? עוד כמה דברים. היית עושה סוגריים עם רגילות? נכון, נכון. עגולים, לא מרובעים. עגולים. איך לייצר טאפל ריק? תשימו לב, ככה זה לא יעבוד. כי מה, הוא חושב, בייטון נחשב שזה סוגריים של ביטוי אריתמטי. אז טאפל ריק צריך לעשות ככה, פשוט טאפל. זה מייצר טאפל ריק. איך אתם מייצרים טאפל עם איבר אחד? הייתם אומרים ככה, נכון? לייצר טאפל עם איבר אחד. לא, אבל זה לא עובד. פייתון נחשוב שזה אחד בסוגריים, כאילו ביטוי אריתמטי. אז כדי לעזור לו, אין מה לעשות, צריך לעשות ככה. כדי להגיד לפייתון שזה טאפל ולא ביטוי אריתמטי, צריך לעשות אחת פסיק. טאפל עם שתי ערכים כבר אין בעיה, כי הוא כבר מבין שזה טאפל. זה בסדר. אז ככה מייצרים טאפל ריק, ככה מייצרים טאפל עם איבר אחד, וככה כמה שאתם רוצים. תגידו לי, האם אתם מבינים דבר הבא? מה אני מייצר כאן? כן, אתה עושה... טאפל בגודל אלף. אני מייצר טאפל, שיש לו כל הערכים מ-0 עד 999. נכון. ואם אתם מעניין לכם, חברים, תבדדו בבית זמן שלוקח לבנות כזה טאפל, וזמן שלבנות כזה רשימה. תבדו בבית מה יותר מהר. אני לא יודע. טאפל בדרך כלל. לא, עוד פעם, אמרתי לכם, זה ברוב המקרים טאפל יותר מהר. במקרה הזה אני לא יודע, אבל אתם יכולים לעשות ניסוי. תעשו את זה בבית ותראו. אבל ברוב המקרים טאפל יותר מהר. דווקא במקרה הזה אני לא יודע, לא יכול להתחייב. לא, גם אלף זה לא הרבה, צריך יותר מיליון. לא, אלף זה לא הרבה, צריך יותר, צריך פה מיליון, לא 10 מיליון, כן, כן. אבל לצורך תרגול אתם יכולים לבדוק. אז זה טאפל, וזה יוצאות רשימה. בסדר. אז חברים, כאן אנחנו נסיים, כי נגמר זמן שלנו, אז אני שם הקלטה על הסטופ.